Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war.
אני פותח את הישיבה המאה של המשפט. הנאשם ממשיך בעדותו, חקירת שתי וערב. אני מזכיר לנאשם שהוא מעיד עדיין בשבועה. Jawohl, ich bin mir dessen bewusst. כן, אני נותן לעצמי דין וחשבון על כך. כן? בוועידת ואנזה השתתף ממחלקתך גם גינטר, נכון? Nein, Günther nahm nicht teil. גינטר היה או לא היה? לא, גינטר לא השתתף. Nein, Günther war nicht anwesend. לא, גינטר לא נכח. אז מה שכתוב בעמוד 114 של הממוארים שלך, תף 44 בעניין זה, אינו נכון, אתה רוצה לומר? Dann müsste ich mich geirrt haben. Günther war jedenfalls nicht auf der Konferenz anwesend. Und zwar aus dem ganz einfachen Grunde, weil ihn ja die Anwesenheitsliste mit angeführt hätte. אם ככה, אז כנראה שטעיתי. גינטר לא היה נוכח באותה ישיבה, ומסיבה פשוטה ביותר, אילו נכח, היה שמו נכלל ברשימת הנוכחים. כן, אבל ככה אתה אמרת. הנה תסתכל. אני מסמן לך את המקום באמצע עמוד 114 של הממוארים. יותר נכון אפילו כתבת ככה. Ja, hier hat mich mein Gedächtnis verlassen. Es stimmen zwei Punkte nicht. Erstens einmal, Günther hat nicht teilgenommen. Auch die Mehrzahl der Amtschefs stimmt zum Beispiel nicht. כן, כאן זנח אותי זיכרוני בשתי נקודות. ראשית, לא השתתף גינטר, גם נפלה טעות באשר לרוב רובם של ראשי המשרדים. זיכרונך מטעה אותך הרבה כנראה. מה בנוגע לניסוח פרוטוקול ואנזה? הפרוטוקול נכון מה שאתה ראית אצלנו בחקירה או לא נכון? Ja, die habe ich selber gemacht. כן, את הפרוטוקול ערכתי בעצמי. והוא נכון. Die Niederschrift ist meines Erachtens richtig, jawohl. לפי דעתי נכונה כתיבת הפרוטוקול. גם המספר 11 מיליון יהודים שצריך לחסל, גם הוא נכון. Bei den Zahlen bin ich erst eigentlich jetzt in der neueren Zeit draufgekommen, dass bei den Zahlen etwas nicht stimmt. Beispielsweise Frankreich zum Beispiel. Aber ich weiß nicht, vielleicht ist es auch möglich, dass damals die Zahlen schon falsch geschrieben wurden. באשר למספרים, נכחתי לדעת בזמן החדיש כי אין דברים אחדים נכונים, כך למשל באשר לצרפת, אולי כבר אז לא היו נכונים המספרים. אבל תסכים איתי שאתם דנתם על 11 מיליון יהודים שצריך למצוא להם פתרון סופי, נכון? An sich glaube ich, dass die Zahl gemeint worden ist, die ich seinerzeit zusammenstellen musste, als in Europa vorhandenen Juden. כשלעצמו חייב אני סבור אני כי המספר הוא מורכב מן Nun waren nicht alle Gebiete
dem deutschen Zugriff zugänglich gewesen. כשלעצמו סבורני כי מספר זה הוא המספר הכולל של יהודי אירופה אשר היה עליי להרכיב ולמסור. נדמה לי שהוא בעצם כולל את כל היהודים הגרים באירופה. זה נכון, אתם הכנסתם לשם את כל יהודי ברית המועצות, את כל יהודי בריטניה, את כל יהודי פורטוגל, מתוך תקווה שתשתלטו על כל אירופה ושבסופו של דבר יהיו בידיכם 11 מיליון יהודים, נכון? Ich hatte den Befehl, die Gesamtzahl der in Europa lebenden Juden זאת לא השאלה שלי, אני רוצה לדעת אם דנתם על המספר 11 מיליון יהודים. האם הפרוטוקול לא ברור כשהוא לעצמו? הוא אמר הפרוטוקול הוא נכון ואנחנו יודעים מה שכתוב שם. המספר נזכר, הארצות נזכרות. הפקודה שהייתה עליי להרכיב מספר כולל של כל יהודי אירופה. טוב, מאוד כבודו, אני אעבור לשאלה. סמוך לפני ועידת ואנזה הגיע להיידריש, כפי שאתה יודע, ההצעה של רוזנברג הקרויה התיק החום. אתה זוכר. Es ist mir erst hier der Begriff braune Mappe bekannt geworden. Sicherlich werde ich es damals schon gewusst haben, aber es ist meinem Gedächtnis entfallen. רק כאן נודע לי המושג התיק החום, מן הסתם כבר ידעתי זאת בשעתו, אלא שנשמט הדבר מזיכרוני. ואתה זוכר שהיידריש כתב שהוא איננו מסכים לטיוטה של רוזנברג, ושהוא יקבל תיקונים לתיק החום אשר יעובדו על ידי הרפרנט שלו. Das habe ich hier gelesen, jawohl. זאת קראתי כאן, כן. אתה גם ראית את התיקונים אשר נוסחו ושנשלחו לרוזנברג. Was ich gesehen habe, damals oder nicht gesehen habe, das weiß ich heute nicht mehr. Ich weiß nur, dass das, was ich hier gesehen habe, nicht stimmt. מה שראיתי או לא ראיתי בשעתו אינני יודע עוד היום. אני רק יודע שמה שראיתי כאן איננו נכון. מה איננו נכון? Das, was man mir hier als von mir stammend mich befragte. מה ששאלו אותי כאן כעל דבר שכאילו בא ממני. אני עוד לא שאלתי אותך על שום דבר שבא ממך. אני שאלתי אותך על כך שהגיעה הצעה שנקרא תיק חום, אתה אומר שבשעתו בוודאי ידעת על זה. שאלתי אותך על כך שהיידריש לא הסכים ושהוא הודיע לרוזנברג כי יבואו תיקונים. זה נכון עד כאן? Das habe ich hier gelesen, jawohl. זאת קראתי כאן, כן. ואתה ראית את התיקונים שנשלחו, סליחה, שנשלחו לרוזנברג. Jawohl, die habe ich auch gesehen. כן, גם את אלה ראיתי. התיקונים שכלולים בתף 298 באו 9 ימים לאחר ועידת ואנזה והן ברוח החלטות ואנזה, נכון? Ich weiß nicht, welche Verbesserungen Sie meinen, Herr Generalstaatsanwalt. Ich habe nur הנה לך eine Seite 298. אינני יודע לאילו תיקונים מכוון אתה, אדוני היועץ המשפטי.
Jawohl, die stammen aber nicht von mir. כן, אבל תיקונים אלה אינם באים ממני. חכה, הרי אני עוד אגיע אליך, לעת עתה אנחנו מדברים על התיקונים עצמם. ובכן, הסכמנו שהתיקונים אשר באו ימים מספר לאחר ועידת ואנזה הם ברוח ההחלטות של ואנזה. עכשיו, כיצד תסביר שבמכתב מ-10 לינואר 42, זהו תף 297, כותב היידריש שאתה הוא זה אשר תיתן את התיקונים, שאתה מנהל המדור המוסמך, והתיקונים ניתנו אמנם כעבור כמה ימים, וברוח הוועידה שהשתתפת בה, ואתה אומר שאתה לא עשית. איך אתה מסביר את זה? Das kann ich ganz genau erklären, weil wenn es meine Verbesserungen wären, dann hätte es meine Paraffe getragen, weil ich alles zumindest paraffiert habe. Außerdem, es ist auf der letzten Seite verbessert. Das ist nicht meine Verbesserung und ich bat schon darum, dass die Schrift überprüft wird. Dann geht es einwandfrei und klar hervor. Ich habe diese Verbesserungen, die schriftlichen Verbesserungen, identifiziert mit der Kanzleiangestellten des Dezernates 2a2. רגע. כבר יכול אני להסביר את הדבר הזה באופן ברור ביותר. אילו היו התיקונים שלי, היו שם ראשי התיבות שלי, כי לפחות בראשי תיבות חתמתי על כל דבר שכתבתי אני. זאת ועוד, בעמוד האחרון אין התיקונים שלי כלל וכלל, וכבר ביקשתי שיבוא מומחה לכתב יד ויזהה זאת. אני זיהיתי בכתב הזה את כתב ידה של הכתבנית במשרד 2א2. אנחנו יודעים שהעתק המצוי בידינו, וגם אתה יודע זאת, הוא העתק של תדפיס. תסתכל בעמוד הראשון, למי זה הלך? ומניין זה בא? Das ist an Dr. Wetzel gegangen. מאיפה? Von 2a2. כן. Reichssicherheitshauptamt 2a2. זה הלך אל דוקטור וצל והגיע אליו מ-2א2, המשרד הראשי לביטחון הרייך 2א2. Und die Kanzleiangestellte ist von 2a2. והכתבנית היא עובדת 2א2. והזיכרון הלקוי שלך מאפשר לך לזהות בדיוק עכשיו כמה רישומים קלים של כתב ידה. In meiner Handschrift. לא, שלה, של הכתבנית מצבו עצבו. Weil ich mich in diese Sache hineingekniet habe, nachdem ich das hier gehört habe, und weil ich weiß, dass so etwas nie von mir stammen kann. Würde es von mir stammen, dann würde es ja meine Paraffe zumindest tragen. לא, אלא ששקלתי על עניין זה והתלבטתי בו וידעתי כי אינו יכול להיות שלי אילו היו הדברים כתובים בידיי, הלא אפשר היה למצוא שם את ראשי התיבות שלי. אתה יודע... רגע, למה אתה מתכוון פה בפרפה? באיזה מקום ואיך? Warum? Wenn etwas von mir behandelt wurde, auch von anderen des Dezernates, so war es Verpflichtung, dass man das zumindest signierte zum Schluss.
אם wenn ich טיפלתי אני unterschrieb. במשהו או טיפלו אחרים מהמחלקתי, הייתה חובה לפחות לסמן בראשי תיבות בסוף התרשומת. אבל פה חתם היידריך, אז איזה צורך יש פה בחתימה נוספת, אפילו בראשי תיבות? Ich meine so, Herr Präsident, diese Richtlinien, die sind doch als Anlage zu diesem Schreiben 2a2 beigefügt vom 29. Januar 42. Und jetzt unterstelle ich einmal, 2a2 hätte diese Richtlinien von... 29. האם אנחנו מדברים על אותו מסמך תו 297, כן? בידיו נמצא, אני חושב, 298. אפשר לתת אבל לו אדוני 297. הלא כבר הגיע בינתיים לזה, מה שלא... Nein, ich habe 298. כבוד אב בית הדין, אני מתכוון כך, הלא הנחיות אלה באו כנספח למכתב עכשיו אני מתאריך מבין. 29 בינואר מדברים על שני מסמכים שונים. אשר נשלח על ידי המחלקה 2א2. אני מניח אם כן, לא כבוד אב בית הדין, בידיי נמצא תו 298. עכשיו הבנתי. טוב. אולי אפשר לתת לו את זה. לא משם. פה הנה, פה. אדוני כבר הזכיר הלא תו 297. פעם אחת, כן, בחקירה קודמת הוא אמר לא, ש... גם היום, מדוע הוצאתי את זה ברגע הזה? כן, כרגע הזכרת. כן. Ende September 1941. Ende September 1941. זה בשביל השופטים. דצמבר. תודה. כן. טוב, בבקשה. אם כן, זה מסביר מה שלא הבנתי קודם. כן. אנחנו דיברנו על שני מסמכים שונים. עכשיו תראה, אתה אינך מכחיש שהיידריש הוא זה שהודיע לרוזנברג כי אתה, איישמן, תיתן את התיקונים לתיק החום. Ich kann ja nicht bestreiten, was in diesem Schreiben Staatsanwalt Nummer 349 steht. מצוין. Aber לא אוכל להכחיש מה אבל. שכתוב במסמך זה תו 349, אבל וגם אינך מכחיש שהתיקונים הגיעו בסופו של דבר לרוזנברג, נכון? das entnehme ich der Staatsanwalt Nummer 1088. מצוין. זה למד אני מתוך המסמך שמספרו המקורי 1088. טוב. עכשיו, גם אינך מכחיש שהיידריש הודיע לרוזנברג שאתה תהיה זה אשר ינסח את התיקונים. נכון. Nach der Staatsanwalt Nummer 349. כן. Nein, das kann ich auch nicht, denn hier steht Doch, es ja doch, eigentlich doch. drin. על פי המסמך 349, לא, גם זאת לא אוכל להכחיש, כי הרי כאן כתוב וגם אינך מכחיש שבשעתו ידעת על התיק החום. בהכרח ידעת, כפי שאמרת קודם. Das weiß ich nicht, das ist möglich und wahrscheinlich. Ich weiß es aber Doch, nicht genau, doch. weiß ich, seitdem ich hier diese Unterlagen gesehen habe. זאת אינני יודע, זה ייתכן מאוד, יש להניח, אבל אינני יודע זאת כאן, אלא מאז שראיתי את האסמכתאות. אז מדוע בסופו של דבר לא תהיה אתה זה אשר ניסח את התיקונים? יכול להיות שהתייעצת עם משרד שניים. יכול להיות שזה היה בשותפות פעולה איתם, אבל היידריש אמר שאתה תעשה את זה. איזה סיבה הייתה שאתה לא תעשה? Herr Präsident, es ist keine Übersetzung durchgekommen. יא, יא. כבוד אב בית הדין, התרגום לא הגיע. היום שם.
אתה שומע? כן? בסדר? נו, טוב. עוד פעם, אדוני... אז אני אחזור על שאלתי. כבר סיפרת לנו שהיו ישיבות והתייעצויות עם מספר 2. סיפרת לנו שהיה שיתוף פעולה. יכול להיות שגם זה היה בשיתוף פעולה עם משרד 2. איזה סיבה בעולם יכלה להיות שבין ה10 לינואר 42, תאריך כתיבת מכתבו של היידריש, שבו הוא מטיל עליך את הדבר, לבין תאריך התיקון, שזה 29 בינואר, מישהו אחר ינסח את זה. זה לא עניין משפטי, על כל פנים לא עניין משפטי בלבד, זה עניין כללי הנוגע ליהודים, בדיוק במסגרת הטיפול שלך, במסגרת תפקידי המחלקה שלך. Die Praxis zeigt aber, diese Dokumente beweisen es, dass 2a2 diese Sache nicht abgetreten hat. Es hätte eigentlich abgetreten werden müssen, nach dieser Weisung von Heydrich. Aber 2a2 hat es nicht abgetreten, wie das oftmals vorgekommen ist. Und das beweist die Staatsanwaltnummer 1088. הנוהל מראה, המעשה מראה, וגם המסמכים מוכיחים כי המחלקה 2א2 לא העבירה מידיה את הטיפול בעניין זה. למעשה הייתה צריכה להעביר מידיה את הטיפול, אולם לא עשתה זאת הלכה למעשה, זה קרה לעתים קרובות. וכן יוכיח מסמך התביעה 1088. Denn hätte 2a2 aufgrund des Schreibens des Briefes vom 10. Januar 42 die Sache an 4b4 abgetreten, dann hätte ja die Staatsanwaltnummer 1088 gar nicht mehr von 2a2 behandelt werden dürfen. כאילו העבירה המחלקה 2א2 את הטיפול על סמך המכתב מה-10 בינואר 42 לידיה של המחלקה 4ב4, אז לא היה מקום לטיפול בידי המחלקה 2א2 במסמך זה הנושא את המספר השוטף 1088. תראה, הלוא אנחנו יודעים שכבר סיפרת לנו שהעניינים מתויקים בתיקים אליהם הם מגיעים. עניינו של רוזנברג בתיק החום הגיע להיידריש במשרד הפנים בסמכותו כראש משטרת הביטחון במשרד הפנים, ומשם ותחת הכותרת הזאת במשרד הפנים הוא משיב, והוא כתב גם את תף 297 מ10 לינואר תחת הכותרת צבו. ולכן גם התשובה מתויקת בתיק צבו, ואין בזה שום יוצא מן הכלל. Ja, das völlig Neue und Besondere ist, dass hier einem Schreiben von 2a2 irgendein Anhang beigefügt wird und der Anhang weist überhaupt gar keine Zuständigkeit auf, sodass dieser Anhang außerdem bestätigt durch die handschriftlichen Korrekturen unbedingt in die Zuständigkeit von 2a2 zu verweisen ist. כן, החידוש והמיוחד כאן הוא כי מכתב של 2א2 מצורף אליו נספח כלשהו שאין עליו כל ציון סמכות, כך שכבר מבלי לתת את הדעת על התיקונים בכתב יד, יש לומר כי הנספח אף הוא בא מתחומה של המחלקה 2א2. מר האוזנר, האם יש באיזה מקום המכתב המלא שהוא אצלנו תו 297? הלוא פה ברור שזה תדפיס של חלק רק. יש פה סעיף 10. איפה יתר 9 הסעיפים? אני אבדוק מה המצב כבודו, אינני יכול לתת תשובה כרגע. כן.
כן. זה נכון שזה אולי כבר הוזכר כאשר הגשתם את המסמך, אבל אני זוכר שזה אי פעם התברר באמת אני עד הסוף. אבדוק עוד פעם. כן. עכשיו תראה, נכון שהיידריש היה גם המפקד של 2A2. Heydrich war Chef von 2A2 genauso wie von 4B4, wie von allen Dezernaten des Reichsheereshauptamtes. היידריש היה ראש וממונה על 2א2 כמו שהיה ממונה על 4ב4 ועל כל המחלקות במשרד הראשי לביטחון הרייך. ואם היידריש קבע שאתה תיתן את ההוראות ואתה תעשה את התיקונים, אז 2A2 הייתה חייבת לציית, נכון? Aber wie die Praxis bezeigt כן hat, או לא? hat sie nicht gehorcht. הייתה חייבת לציית כן או לא? Ich weiß nicht, was dem nachfolgte, welche Besprechungen zwischen Billfinger und Heydrich nachfolgten, denn Billfinger war Gruppenleiter gewesen. Und vielleicht הלכה hat... למעשה היה צריך להיות ככה, אבל להלכה היה צריך להיות ככה, אבל הלכה למעשה מראים המעשים שאינני יודע מה היה, אינני יודע מה היה אחרי זה, איזה התדיינויות היו בין בילפינגר ובין ראש המשרד, כי הרי בילפינגר היה גרופנלייטר. Und nachdem sein... בילפינגר היה בוואנזה? Nein, ist mir nicht bekannt. לא ידוע לי. לא היה. אבל אתה כן היית. והתיקונים הם ברוח ואנזה. ואתה רוצה להגיד שדווקא בילפינגר, אשר לא היה בוואנזה, מיד אחרי הוועידה מנסח את התיקונים ברוח הוועידה, למרות שהיידריש עצמו קבע שאתה תנסח את התיקונים. Ich sagte ja, ich weiß nicht, was Billfinger mit Heydrich besprochen hat, denn Billfinger war häufiger bei Heydrich als ich. כבר אמרתי שלא ידעתי, אינני יודע במה דנו בילפינגר והיידריש כשהופיע בילפינגר אצל היידריש, הוא הופיע אצלו לעתים קרובות יותר ממני. Außerdem ist ein Vorgang hier vorhanden, wonach 2A2 mit Wetzel und mit den anderen über die Angelegenheit der Regelung im Osten spricht, Begriff der Judenbegriffsformulierung und so weiter. Allerdings hat bei dieser Besprechung auch der Regierungsrat Suhr von 4B4 teilgenommen. Aber aus dem Vorgang ist ersichtlich, dass 2A2 hier seitens des Reichssicherheitshauptamtes die Federführung hat. גם יש כאן הרי תהליך משרדי שלם, 2א2 דנה עם וצל ועם אחרים על ההנחיות למזרח, על המושג יהודי וכולי. אומנם נכון שהשתתף גם הרגierungsrat זור, איש מחלקה 4ב4, אולם זכות ההכרעה והקביעה הייתה בידי המחלקה 2א2. אל תכניס עכשיו עניינים אחרים לנושא. אנחנו דנים בתיק החום עכשיו ולא בהוראות אחרות. תסכים איתי שהתיק החום, וביתר דיוק השינויים, אתה שומע אותי? השינויים אשר נתבקש רוזנברג להכניס בתיק החום הם שינויים הנוגעים לפתרון הסופי ולא לעניינים משפטיים, נכון? Ob sie juristisch oder rechtlicher Natur sind, weiß ich im Augenblick nicht, aber es sind allgemeine Maßnahmen, Bevölkerungsstand, Absonderung, אלה הם דברים בעלי אופי משפטי או חוקי, אני יודע. אלה הם צעדים בעלי אופי כללי שיש לנקוט בהם, הפרדה. והם בעלי אופי של ביצוע, נכון? Jawohl, sind Richtlinien. כן, אלו הנחיות. אולי פה, איך זה תורגם? Das sind Exekutivmaßnahmen, ja? Exekutivmaßnahmen. אני יודע איך זה תורגם שם.
Ja, sind zum Teil Exekutivanordnungen. כן. כן, אלה בחלקן הוראות ביצוע. לכן עניינים שבילפינגר לא טיפל בהם ואתה כן טיפלת בהם. Ich kann dazu immer nur wieder sagen, es ist nicht von mir, es widerspricht sämtlichen Gepflogenheiten, denn die Sachen, die ich behandelt habe, die sind akkurat büromäßig behandelt worden, aber nicht in dieser Form. Und Sie müssten, wie gesagt, die Paraffe tragen. Selbst die Richtlinien, es liegen ja genügend Richtlinien von 4b4 im Hinblick auf die Deportierungsangelegenheiten vor, tragen Unterschrift. Und hier ist überhaupt nichts. Das sind einige Blätter beigefügt einem Schreiben. Noch dazu die handschriftliche Korrektur, die niemals von mir ist. אני יכול רק לומר שוב ושוב כי החומר הזה איננו ממני, הוא מתנגד לכל הנוהל והנוהג המשרדי, והלא אני פעלתי תמיד לפי מיטב הדקדוק המנהלי המשרדי, ולא בצורה כזאת הייתי מוציא מתחת ידיי מסמך, אפילו ראשי תיבות אין בו. הלא יש אפשרות לראות כי הנחיות לרוב יצאו מלפני המחלקה 4ב4, למשל הנחיות בענייני גירוש, כולן נושאות חתימה. כאן יש מספר דפים בודדים העומדים כשלעצמם, ואף התיקונים בכתב יד אינם תיקונים בכתב ידי. אולי אתה העברת ל2A2 את הצעותיך והם ילבישו את זה צורה ונוסח? הרי היידריש הטיל את זה עליך. Das wäre nie gegangen, denn wenn zum Beispiel 4b4 Richtlinien an 2a2 gegeben hätte, dann hätte 2a2 nichts eigenmächtig verbessern dürfen. Außerdem hätte 2a2 den Quellennachweis belassen müssen. Und dann kommt ferner noch hinzu, da sind wirtschaftliche Angelegenheiten, sehe ich hier, kulturelle Angelegenheiten. זה לא היה הולך אף פעם, כי אילו הייתה מחלקה 2א2 עורכת הנחיות לפי הדרכתה, הצעתה של המחלקה 4ב4, לא היה להם מה לתקן שם, ואילו נתנו הנחיות לפי הדרכה של מחלקה אחרת, היו בוודאי מציינים את המקור ממנו זה נובע. זאת ועוד, מדובר כאן בעניינים כלכליים, בעניינים תרבותיים. Es wäre ja durchaus denkbar, dass Bilfinger von Heydrich diese Sachen bezogen hat und Bilfinger genauso seine Stichworte aufschreiben musste, wie ich das ja auch machen musste bei anderen Angelegenheiten. אפשר בהחלט לחשוב שבילפינגר קיבל עניין זה מפיו של היידריש עצמו, אשר הכתיב לו מילות מפתח, שלד של מסמך כפי שהייתי חייב לעשות זאת אני במקרים אחרים. כן, אלא שלהשערה הזאת שאתה מעלה כעת אין שום אחיזה מלבד כוח הדמיון שלך, ואילו לעובדה שהדבר הוטל עליך יש מסמך בחתימתו של היידריש, נכון? Jawohl, das sehe ich hier daraus aus der Urkunde, aber die Praxis zeigt ganz klar auf, dass ich diese Richtlinie nicht entworfen haben kann und nicht eingeschickt haben kann. Das ist ganz klar und zweifelsfrei. כן, זה אני רואה במסמך, אולם המעשה הנוהג במשרד מלמד ברורות שלא אני הוא אשר ניסחתי או גרסתי את המסמך הזה ולא ממני הוא בא. האם אתה יכול לקרוא את המילים המטושטשות פה מעל למילה רישטליניאן בכתב יד? Bei mir ist es sehr verwischt. Ich kann nur zum Schluss raten, Ende Dezember, ja? Ende
Ende Dezember 1941 könnte es heißen. Was davor steht, ist bei mir völlig unleserlich. אצלי זה מטושטש ביותר, אני רק יכול לנחש בסוף חודש דצמבר 41, ומה שלפני זה בכלל אינני יכול לקרוא. כן. תראה, אז אתה רוצה לפסול את כל המסמך על יסוד זה שיש שם איזה תיקון או שניים בכתב יד של כתבנית של המחלקה, שפתאום למרבה הפלא אתה מזהה את כתב היד שלו. נכון? Nicht nur das, Herr Generalstaatsanwalt, sondern im Generellen aus administrativen Beweisführungen möchte ich mal sagen. Denn wenn ich also zuständig gewesen wäre dafür und sie geschrieben hätte, müsste das Anschreiben von mir sein. Es müssten die Richtlinien signiert sein und nicht einfach in der Luft hängende Blätter darstellen. Und diese handschriftlichen Korrekturen, die habe ich lediglich noch der Unterstreichung beigefügt, der Richtigkeit meiner Aussage diesbezüglich. לא זו בלבד, אדוני היועץ המשפטי, אלא את זאת אני למד מתוך, איך לומר זאת, ההוכחות המנהליות משרדיות. אילו היה זה מסמך אשר נוסח במחלקתי, היה המען מופיע שם ממני, וההנחיות האלה היו בוודאי חתומות איכשהו ולא מתעופפות כעלים ברוח. רק לתוספת עוד ציינתי את עניין כתב היד בסוף המסמך. איך אתה קורא? זה חלק ממה שהראו לך בלשכה 06. איך אתה קורא את המילים שם למעלה? Jawohl. כן. Neuer Entwurf von Ende Dezember 1941. Das sagt mir jetzt, als ich das gelesen habe, sagt mir, Herr Präsident, dass diese Angelegenheit nicht nach der Wannsee-Konferenz gegeben worden sein kann. Wie ich das an sich auch nicht anders für möglich gehalten hätte, wie der Herr Generalstaatsanwalt es erläuterte. Das zeigt mir, dass dieser Entwurf schon vor der Wannsee-Konferenz von 2a2 behandelt worden ist. Das ist ein Beweis, möchte ich mal sagen, förmlich dafür. כאן כתוב טיוטה חדשה מסוף חודש דצמבר 41. ובכן, כשאני קורא זאת כאן מחדש, כבוד אב בית הדין, אני למד שהמסמך לא הוכתב אחרי ועידת ואנזה, כשלעצמו כבר ראינו שהדבר בלתי אפשרי, וזאת למדנו מהסברו של היועץ המשפטי, אלא לפני הוועידה כבר טיפלה בעניינים האלה המחלקה 2א2. זה מהווה, אם מותר לומר כך, הוכחה. אתה יודע שהתיק עקום הכיל הנחיות וקווי פעולה בכל שטחי החיים הנוגעים לשטחים הכבושים במזרח, בין השאר גם ליהודים. Das wurde mir hier bekannt. Als ich gefragt wurde, was die braune Mappe wäre, habe ich das nicht gewusst. זה נודע לי כאן, כששאלו אותי מהו התיק החום, לא ידעתי זאת עדיין. טוב. עכשיו, רוזנברג שלח את ההצעות האלה לחוות דעת להיידריך. וזה עבר בוודאי את כל המחלקות הנוגעות בדבר של ה-RSA. נכון. Ich weiß es nicht, Herr Generalstaatsanwalt. Möglich ist es, dass es bei 2a2 aufgehalten wurde und 2a2 die Angelegenheit federführend bearbeitet hat. In kulturellen Sachen? Es ist ja möglich, dass 2a2 kulturelle Angelegenheiten entweder direkt von Heydrich bezog oder sich die Sachen ebenfalls so, möchte ich mal sagen, exposémäßig besorgte, wie ich das auch tat.
Aber von mir hat 2a2 das nicht gefordert, denn sonst hätte es ja abgezeichnet, wäre es ja abgezeichnet. Und ich habe mit dem Osten nichts zu tun Obwohl gehabt. Sie der Judenreferent sind. Und obwohl Heidrich so schreibt. Ich war im Amt 4 Judenreferent, aber es hat ja in anderen Ämtern auch Judenreferenten gegeben. In 2a2 noch ein Judenreferent? Ja, es hat ja Neifeind und Billfinger die Sachen bearbeitet. In Dutzenden von Besprechungen sieht man sie ja. Nur die waren nicht in Wannsee und Sie waren in Wannsee. Ich war in Wannsee, jawohl. מה יש? אינני יודע, זה אפשרי. מה קרה? כן, בבקשה. אינני יודע, זה אפשרי, ייתכן והמסמך יתעכב אצל 2א2 אשר המחלקה הזאת טיפלה בדברים עם זכות הקביעה וההכרעה. שאלת היועץ המשפטי, בענייני תרבות, תשובת הנאשם, אולי בענייני תרבות קיבלה המחלקה ההיא את ההנחיה ישר מפיו של היידריש, אולי השיגו אצלו אקספוזה, תדריך כפי שהייתי משיג אני, אבל לא ממני דרשה המחלקה 2א2 את הנוסח ואת התוכן, כי הרי לא אני חתום שם, וגם לא הייתי מוסמך לטיפול בענייני המזרח. שאלת היועץ המשפטי, אף על פי שהיית אתה הרפרנט המטפל בענייני יהודים, תשובת הנאשם, לא הייתי המטפל היחיד, הייתי במשרד 4. שאלת היועץ המשפטי, ובמשרד 2 היו יהודים רפרנטים מיוחדים, תשובת הנאשם, היו שם למשל נייפיינד ובילפינגר. שאלת היועץ המשפטי, אבל הם לא היו בוועידת ואנזה, תשובת הנאשם, לא, הם לא היו בוועידת ואנזה, ואתה היית. כן, אני הייתי. טוב, נשאיר לבית המשפט להחליט איזה רושם עושים הדברים. אתה קראת את הדוח של פרידל, תף 293. נכון. Das ist die Sache in Bialystok. ביאליסטוק, Jawohl. כן. זוהי פרשת ביאליסטוק, לא כן? כן. אתה זוכר שפרידל אומר שההוראה לחיסול הגטו באה ישירות מ-4 Das entsinne ich mich nicht, aber Bialystok war im Reich gelegen, also in den eingegliederten Ostgebieten gelegen, soviel ich weiß. Und für sämtliche eingegliederten Ostgebiete, da hatte Himmler den Deportationsbefehl erlassen und 4b4, mein Dezernat, musste die befohlenen Arbeiten an der Deportation durchführen, zu denen es beauftragt war. אינני זוכר, ביאליסטוק הייתה בשטח הרייך, זאת אומרת בשטח שטחי המזרח שסופחו לרייך עד כמה שידוע לי, ובקשר לכל שטחי המזרח המסופחים האלה יצא צו הגירוש מלפני הימלר, ועל המחלקה 4ב4 היה לטפל ולעבד ולהכין את הביצוע. הגירוש היה לאושוויץ. נכון? Das weiß ich im Augenblick nicht, aber die Zielstation, die befohlen wurde, ist selbstverständlich fahrplanmäßig entsprechend eingebaut worden. זאת אינני יודע ברגע זה, אבל כמובן שתחנת היעד אשר צווה עליה הוכנסה לפי הפקודה לתוך לוח ההיסעים. עכשיו בית המשפט רוצה שתנסה לזהות את השטחים שצורפו לרייך באזורים, בתקופות השונות של הכיבושים. האם תוכל לעשות זאת? Das weiß ich nicht im Detail, ist mir das längst entfallen. Ich weiß bloß, die Karte kann ich von hier aus nicht betrachten. Kann ich da mal einen Schritt ranmachen, bitte? הפרטים אינם זכורים לי עוד, זה נשמט מזיכרוני. במפה אינני יכול להתבונן מכאן, היותר לי לצעוד צעד אליה?
כן. בסדר, כן? תלווה אותו לשם. Soviel ich auf der Karte von hier aus entnehmen kann, sind die neu eingegliederten Ostgebiete folgende. עד כמה שאני יכול ללמוד כאן מן המפה, אלה הם שטחי המזרח שסופחו לאחרונה לרייך. Hier ist die alte Reichsgrenze. זהו גבול גבול הרייך מלפנים. Dieser Teil ist neu eingegliedert worden. החלק הזה סופח לאחרונה. Ebenfalls hier dieser Teil כן, החלק שם. und Danzig. וכן גדנסק. Okay. Ja, das sind meines Erachtens alle Gebiete, die neu eingegliedert wurden, wo laut Erlass die Nationalisierung befohlen wurde. כן, אלה לפי דעתי כל השטחים אשר סופחו ואשר בהם לפי צו שהוצא בוצעה ההלאמה. מה עם ביאליסטוק והאזור של ביאליסטוק? האם זה... Bialystok. Ich kann es von hier aus nicht lesen. אינני יכול לקרוא זאת מכאן. Es muss hier irgendwo liegen, glaube ich. נדמה לי שזה כאן באיזשהו מקום. Ich kann es von hier aus nicht entnehmen. אינני יכול ללמוד זאת מכאן. Wenn ich darauf hingewiesen würde, אילו היו מצביעים לי על כך, מה באמת, האם ביאליסטוק שם בצבע הצהוב? כן, בצבע הצהוב. צהוב? Hier ist Bialystok. alles ja, כאן ביאליסטוק. כן, כאן ביאליסטוק, לא מוזכר. זאת אומרת, בצבע היותר בהיר. כן. אבל זה בכל זאת שם ישנו איזה מספר של שנה, נכון? בתוך זה המחוז של לאחר ביאליסטוק. הכיבוש, אדוני. ביאליסטוק סופחה תחילה הרי לברית המועצות. כן. זה היה השטח אשר לפי קו הדמרקציה של ספטמבר 39 סופח לברית המועצות. כן. ולאחר הכיבוש הגרמני, כן. ביאליסטוק סופחה לאזור פרוסיה המזרחית. כן. יש בידי כאן שני פרסומים של האינסטיטוט für Besatzungsfragen של אוניברסיטת טיבינגן, אשר נותן את המפות ואת השינויים הטריטוריאליים אשר חלו בזמן מלחמת העולם השנייה, גם במזרח, גם במערב ובצפון, וייתכן והם יהיו לתועלת לבית המשפט. טוב. בבקשה. דוקטור סבציוס לא ראה אותם, לא. זה זה פרסום פרסום רשמי, של כן. האוניברסיטה. Ich möchte nur einmal darin blättern. כן, תכף. אם יותר לי רק פעם לדפדף במסמך. זה באמת המקור הטוב ביותר בוודאי. אני חושב כך, כן. זה יהיה תו 1426,
ותו 1427. כן. אצל הסנגור. כן. זאת אומרת, אחרי פתיחת המלחמה נגד רוסיה, ביאליסטוק סופחה לפרוסיה המזרחית. פרוסיה המזרחית. אני חושב שבית המשפט ימצא את זה כאן. לפי מסמך כתב 1278 יוצא שהמחלקה הפוליטית במחנות הריכוז הועברה לפיקוח של משרד הראשי למשק ולמינהל רק במאי 42. אתה ראית את המסמך. כן, על זה דיברנו. זה אדוני הזכיר את המסמך הזה, רציתי. כן. כן. ועוד נאמר פה שלגבי הכנסה ושחרור של אסירים ממחנות הריכוז נשארת הסמכות בידי משרד הביטחון של הרייך ללא שינוי. Ich habe keine Übersetzung bekommen. תשאל אותו אם הוא מוזמן. כן. Werden Sie gar nicht? Nein. אני רוצה שם לראות מה... זה בסדר עכשיו? עוד לא? מה קרה? כן? מה קרה? כן? מה? נו. תצטרך להתאמץ, מר רוזן. כן, אדוני יחזור על השאלה האחרונה בקשר למסמך הזה, כן? אתה רואה מן המסמך? Herr Präsident, zu den beiden letzten Bänden, die angeboten worden sind als Beweismittel, nehme ich an, dass nur die geografischen Teile Inhalt des als Beweisstückes sind. Denn hier sind allgemeine rechtliche Ausführungen in großem Umfang auch über die Judenfrage, Rassenverfolgung. Es ist eine eingehende Arbeit auch über die Zuständigkeitsfragen, dass das nicht hier als Beweismittel vorgebracht werden kann. Es sei denn, dass mir diese Dokumente zum Studium überlassen werden. כבוד הרב בית הדין באשר לשני הכרכים אשר הוגשו כאן
מניח אני שהמדובר הוא בקבלת החלקים הגיאוגרפיים בלבד בתור חומר הוכחה. יש גם חלקים כלליים באשר למשפט הכללי, שאלות יהודים, רדיפות גזעניות, סמכויות. חומר זה לא יוכל כמובן, אני מציע לבית המשפט להתקבל כחומר הוכחה, אלא אם כן יותן לי זמן לעיין בו בהרחבה. כן, כך המצב כבודו. חברי דוקטור רובינזון אשר מצא והצביע על שני הכרכים האלה מציע להשתמש בהם אך ורק לצורך החלוקה הגיאוגרפית של אזורי הכיבוש, ובית המשפט מתבקש לעיין לצורך עניין זה בלבד בכרכים האלה. כן. טוב, ובכן זה נרשם בפרוטוקול. נכון? נרשם בפרוטוקול? טוב, נמשיך. ובכן, תסכים שלפי ת' 1278 תתרגם לו את זה. זה דבר אחרון. דוקטור סבציוס, בבקשה, תתרגם. Also, ja. אני יודע מה קרה היום. אולי רק מכאן ולא משם, כן? עכשיו הכל כבר בסדר? Ich kann nicht sagen, ob ich direkt gehört habe oder über den Dolmetscher. אנחנו בידי הטכנאים, וזה לפעמים לא כל כך קל. עכשיו הכל בסדר? עוד לא. אז תתרגם לו את זה ישר, מה שאמר מר האוזנר, שזה הכרכים האלה ישמשו רק להוכחת השינויים הגיאוגרפיים. Diese eingereichten Veröffentlichungen werden lediglich zum Zweck des Beweises der geografischen oder der grenzlichen Veränderungen dienen. Jawohl, dann habe ich keinen Einwand. כן, כבוד בית הדין, אם כן אין לי התנגדות. כן. ונחזור לת' 1278 שנמצא לפניך. השינוי בפיקוח על המחלקה הפוליטית של מחנות הריכוז לא פגע בסמכות המשלוח למחנות, וסמכות זאת נשארה בידי ה-RSHA גם להבא. Wie aus der Urkunde TAF 1278 hervorgeht, hatte die Veränderung in der Kontrolle über die Konzentrationslager an die politische Abteilung keinerlei Änderungen in der Befugnis über die Einlieferungen in die Lager nach sich gezogen. Die Befugnis über die Einlieferung blieb genauso wie vorher. Jawohl, das besagt dieser Erlass. כן, זה משתמע מתוך הצו הזה. תסכים איתי שכאשר גלובוצניק דיווח בת' 1389, 1250 שלנו, כי פעולת ריינהארט נסתיימה בכך שהגירוש אוזידלונג חוסל ונסתיים, פירושו של דבר שהיהודים הועברו כולם למחנות. Geben Sie doch zu, dass wenn Globocnik
in der Urkunde TAF 1250 berichtet, TAF 1389, Staatsanwaltsurkunde 1250 berichtet, dass die Aktion Reinhardt zu Ende gegangen ist, dass das dadurch, dass die Aussiedlungen zu Ende sind, so bedeutet das, dass alle Juden in Konzentrationslager eingeliefert worden sind. So bedeutet das, dass im Generalgouvernement die Sache, die Judenfrage beendet war. Erledigt und abgeschlossen, wie hier steht. פירושו של דבר ששאלת היהודים נגמרה בשטח הממשל הכללי. היועץ המשפטי תמה ונשלמה. כך כתוב כאן. אולי מותר לי לבקש מבית המשפט, הואיל ויש לי רק טופס אחד ואצטרך להציג לו מספר שאלות עליו, אולי בית המשפט יוכל בטובו לתת לנאשם טופס אחד. 1389? 1389. זהו המסמך שכבר קודם פעם הזכרתי, לא הקודם אלא זה אדוני. Generalstaatsanwalt, das ist die Urkunde, die bereits vorher von mir erwähnt wurde. ובכן, כתוב כאן בעמוד הראשון, הגירוש תם ונשלם, erledigt und abgeschlossen. Also steht dort auf der ersten Seite, die Aussiedlung ist erledigt und abgeschlossen. פירושו של דבר שבגנרל גוברנמנט נגמר עניין היהודים. Das heißt nun, dass im Generalgouvernement das Judenproblem erledigt ist. Jawohl, כן, das besagt die Urkunde. זה מה שהמסמך אומר. ואם תפתח עמוד 5, Und wenn Sie nun sich auf Seite 5 wenden, רק רגע. Jawohl. תראה כאן, sehen Sie sich das mal bitte an. כתוב כאן שבשלישי ל-11-43 הועברו כל כוחות העבודה למחנות העבודה. Es steht dort, dass am 3.11.43 alle Arbeitskräfte in die Arbeitslager eingeliefert worden sind. Auf Seite 5? auf Seite 5, Ah, da oben, ja. Sechste Linie. Die Arbeitskräfte, Arbeitslager. Den Arbeitslegern entzogen steht. Entzogen. Jawohl, entzogen. הועברו מן המחנות. הועברו מן המחנות, כן, סליחה, אני מבקש, הועברו מן המחנות. Ja, Entschuldigung, von den Lagern und so, von den Lagern. היו לנו פה עדויות שבשני ושלישי לנובמבר 43 חוסלו אחרוני מחנה מיידנק. Wir hatten hier Beweisführung darüber, dass am שני, שלישי לנובמבר 43 dass am 2. und 3. 1943, am 2. und 3. November 1943 die letzten Reste des Lagers Majdanek liquidiert worden waren. ובכן פירושו של דבר, כפי שמדווח כאן גלובוצניק, שבתחילת נובמבר 43 חוסלו מחנות ההשמדה. Das heißt also, wie hier Globotschnik berichtet, dass anfangs November 1943 die Vernichtungslager liquidiert worden waren. Im Generalgouvernement liquidiert worden waren. Obzwar ich nichts damit zu tun gehabt habe, entnehme ich das, so wie Sie sagen, Herr Generalstaatsanwalt, der Urkunde. אף על פי שלא הייתה לי כל יד בדבר, למד אני את
דבר מתוך המסמך כפי שאדוני היועץ המשפטי אומר זאת. ובעמוד 4 של המסמך הזה Und auf Seite 4 dieser Urkunde נאמר כי המחנות אשר נותרו הועברו לרשות המשרד הראשי למשק ומנהל כמחנות עבודה. Und auf Seite 4 dieser Urkunde wird gesagt, dass diejenigen Lager, die noch verblieben sind, dem Wirtschafts- und Verwaltungshauptamt als Arbeitslager übertragen worden sind. Ich habe es zwar auf dieser Seite nicht gefunden, aber ich habe es anderweitig gelesen schon. אמנם לא מצאתי זאת בעמוד זה, אך כבר קראתי זאת במקום אחר. תסכים איתי על כן איפה זה באמת? עמוד 4, אדוני אומר? כן, בעמוד 4, אדוני. Am 22.10.43 teilte SS-Obergruppenführer Pohl mit, dass er die Übernahme folgender Arbeitslager wo ist das, Generalstaatsanwalt? auf Seite 4. זה בעמוד 4, אני מביא ב-22 באוקטובר 43 הודיע אוברגרופנפיורר פול כי קיבל לידיו את המחנות וכן הלאה. תסכים על כן שעד לאותו מועד מחנות ההשמדה לא היו תחת פיקוח המשרד הראשי למשק ולמנהל, אלא תחת פיקוח ה-RSH. Also geben Sie doch zu, dass zu jenem Zeitpunkte, bis zu jenem Zeitpunkte die Vernichtungslager nicht unter dem Befehl des Wirtschafts- und Verwaltungshauptamtes waren, sondern des Reichssicherheitshauptamts. Das kann ich deswegen nicht zugeben, aus zweierlei Gründen. Erstens bin ich nicht befasst worden damit, zweitens weiß ich nicht, wer im Reichssicherheitshauptamt befasst worden sein sollte und drittens weiß ich aber auf der anderen Seite, dass der SS-Polizeiführer damit befasst worden ist. Und der SS-Polizeiführer ist nicht Reichssicherheitshauptamt. Auf der anderen Seite weiß ich allerdings, dass Heydrich als Person sich hier mit Globocnik in diese Sache gewissermaßen geteilt hat. Aber damit sachlich beteiligt oder sachlich beschäftigt wurde kein Dezernat im Amte 4. לזאת אינני יכול להסכים משתי סיבות. ראשית, לא אני הוא אשר טיפלתי בדבר. שנית, אינני יכול לתאר לעצמי מי במשרד הראשי לביטחון הרייך טיפל בדבר. ושלישית, טיפל בכך מפקד ה-SS והמשטרה, ומפקד ה-SS והמשטרה לא היה כפוף למשרד הראשי לביטחון הרייך. היידריך אישית התחלק במידה מסוימת, אם אפשר לומר זאת כך, עם גלובוצ'ניק בעניין הזה, אך לא הייתה כל יד בדבר לאיש ממחלקה כלשהי במסגרת משרד 4. מניין לך שהיידריך התחלק בזה אישית עם גלובוצ'ניק? Woher ist Ihnen bekannt, dass Heydrich an dieser Sache persönlich zusammen mit Globocnik teilnahm? Aus zweierlei Gründen. Erstens habe ich es entnommen, dem engen, sagen wir mal, Verhältnis zwischen Krüger, es liegt ein Dokument vor, aus dem ich das entnommen habe, und Bühler einmal. Und zum Zweiten hat ja mich Heydrich nach Globocnik geschickt mit den Briefen. Und zum Dritten weiß ich, dass Heydrich und Krüger in diesen Sachen direkt verhandelt haben. Und letztlich bin ich bestärkt durch die Tatsache, dass Globocnik die Angelegenheit übertragen bekommen hat von Himmler, durch die Erinnerung an den Satz, den mir Heydrich damals sagte, als er mich das erste Mal losschickte, dass Globocnik auf Befehl Himmlers oben die Vorbereitungen treffe. Aus diesen Punkten kann ich das sehr sicher entnehmen.
שתי סיבות לכך. ראשית, למדתי זאת מן היחס הקרוב ומן הקשרים ההדוקים אשר שררו בין קרוגר, על כך יש מסמך, ובין בולר. שנית, מכך שגלובוצ'ניק קיבל מהיידריך את המכתבים ההם, ושלישית, יודע אני כי היה דברים אשר אמר היידריך באוזניי כששלח אותי בפעם הראשונה. הוא אמר כי גלובוצ'ניק לפי הוראותיו של הימלר מכין שם למעלה ועורך הכנות. מסיבות אלה בטוח אני בתשובתי זאת. מר האוזנר, העניין הזה הוא כמובן חשוב כשלעצמו, אבל גם כאן עליי להעיר שאנחנו דנים בו כבר בפעם השנייה. גם החקירה הזאת צריכה להסתיים סוף סוף פעם. Vorsitzender, Herr Generalstaatsanwalt, wir wissen wohl, dass diese Angelegenheit sehr erheblich ist, aber das Verhör darüber geht jetzt zum zweiten Mal und sie muss zu einem Ende kommen. Generalstaatsanwalt, sehr wohl. אתה יודע מה זה מבצע ריינהרד? Ist Ihnen bekannt, was Aktion Reinhardt bedeutet? Jawohl, das ist Aktion Reinhardt nach dem Namen von Heydrich. כן, זה מבצע ריינהרד על שמו של היידריך. ומה תוכנה? Und was war der Inhalt dieser Aktion? Das habe ich den Büchern entnommen, die Liquidierung des Judentums in Polen. זאת למדתי מן הספרים, חיסול היהדות בפולניה. וגזל רכושם. Und die Beraubung oder Plünderung ihres Vermögens. Auch da habe ich in den Büchern die Aufstellung gelesen, jawohl. גם על כך למדתי מן הספרים. ואז ב-42 ו-43, כשבוצע המבצע להנצחת הבוס האהוב עליך, לא ידעת מזה כלום. Und seinerzeit, in den Jahren 42 und 43, als die Aktion durchgeführt wurde zur Verewigung des Namens ihres ihnen so lieben Chefs, da wussten sie von dem Inhalt der Aktion gar nichts. Ich sagte schon einmal, ich habe mich nicht darum gekümmert, denn ich war nicht zuständig. Wäre ich auch nur in etwa zuständig gewesen, dann hätte 4B4 auf alle Fälle irgendwie fahrplantechnisch mit zu tun gehabt. Aber auch das hat 4B4 nicht machen müssen. Der Befehl erging nicht infolgedessen. Man hat nichts damit zu tun gehabt, man kümmerte sich nicht darum. אני לא התעניינתי בכך, כפי שאמרתי כבר, כי לא הייתה לי סמכות בדבר, לא נגעו הדברים אליי. אילו היה על מחלקה 4ב4 להשתתף בדברים איכשהו, היה עליה מן הסתם להכין לוחות היסעים. אולם גם זאת לא ציוו על מחלקה 4ב4, אם כן לא הייתה פקודה על כך, לא התעניינו בכך, זאת אמרתי כבר. נו נראה, הנה כאן ת'1284, זה תרגום לצרפתית של ישיבה על גירושים של יהודים משטח הגנרל גוברנמנט שהתקיימה בברלין לפי דרישת ה-RSA. זהו המסמך החתום על ידי קלם, ת'1284. Also bitte, wir werden das mal sehen. Hier ist Urkunde TAF 1284, eine Sitzung in Berlin über Vertreibung oder Deportation von Juden im Generalgouvernement. Da ist die Urkunde gezeichnet Klemm. Erinnern Sie sich daran? Ich habe hier am Ende meines Verhörs eine solche Angelegenheit vorgelegt bekommen, jawohl. כן, כאן בסוף חקירתי במשטרה הגישו לי דבר כזה, כן.
Und Sie sagten, בעמוד 3545 auf Seite 3545 על מסמך זה über diese Urkunde, dass es technisch ebenso gut möglich ist, dass zum Beispiel Novak daran teilgenommen haben könnte. כי מבחינה טכנית ייתכן בהחלט גם Also שנובק hat ישתתף Novak בעניין זה. daran teilgenommen? אז ישתתף נובק בעניין זה? Nachdem Novak an so vielen Fahrplankonferenzen teilgenommen hat, habe ich versucht, diese Sache zu rekonstruieren. מאחר ונובק Aber השתתף בישיבות כה רבות בענייני לוחות היסעים, ביקשתי לשחזר את הדבר, אולם Aber ich habe auch, soviel ich mich erinnere, im gleichen Verhör und an der gleichen Stelle gesagt, dass es mir völlig fremd ist, dass 4B4 mit Generalgouvernements Angelegenheiten irgendetwas zu tun gehabt haben sollte. Und es beweist das Schreiben Wolf mit Gansenmüller, dass diese Generalgouvernements Angelegenheit hier in der hohen Ebene durchgeführt worden ist einerseits und andererseits die örtlichen Stellen direkt mit den örtlichen Reichsbahndirektionen. עוד זכור לי אבל גם כי באותה חקירה ובאותו מקום אמרתי כי זרה לי ההנחה שהמחלקה 4ב4 הייתה לה יד כלשהי בעניינים הקשורים לשטח הממשל הכללי, ותוכיח ההתכתבות בין וולף ובין גנצנמולר בקשר לממשל הכללי, אשר היא ההתכתבות והוא המשא ומתן בדרג גבוה. בדרג המקומי היה המשא ומתן בין השלטונות המקומיים ובין היחידות המקומיות של הרכבת. אז למה הכנסת פה את נובק, את also הישיבה? warum haben Sie dort den Mann Novak hineingestellt? Ihr Mann. Novak ist doch Ihr Mann. Warum ist er dort aufgeführt? Weil ich alle möglich, weil ich Vorsitzender, wollen Sie ihm bitte die Stelle zeigen? Weil ich alle Möglichkeiten in Betracht gezogen habe. Es ist ein Rekonstruktionsversuch, wenn man es genau liest. כי הבאתי בחשבון את כל האפשרויות, זהו ניסיון שחזור, אם לומר זאת בצורה מדויקת. ובכן, קיימת אפשרות שנובק ישתתף בישיבה כזאת? Also besteht die Möglichkeit, dass Novak an dieser Sitzung teilgenommen haben könne? Nachdem ich jetzt die Urkunden gelesen habe, ist es ausgeschlossen, dass Novak an dieser Besprechung teilgenommen haben kann. לאחר שקראתי את המסמכים לא ייתכן כלל וכלל שישתתף נובק בישיבות האלה, כי וזה למרות שאמרת שאם אתה רוצה להישאר נאמן לאמת, עליך לומר שייתכן שמבחינה טכנית נובק ישתתף. וזה אחרי חודשים ארוכים של חקירה ב-06. Und das, obwohl Sie selbst sagten, dass wenn ich bei der Wahrheit bleiben soll, und das will ich ja, ist es so, dass es technisch ebenso gut möglich ist, dass zum Beispiel Novak daran teilgenommen haben könnte, und das einige Monate, nachdem Sie das im Verhör im Büro 06 ausgesagt haben. Aber bitte, man muss das Ganze lesen, Herr Generalstaatsanwalt, dann sieht man, wie ich versucht habe zu konstruieren, diese Angelegenheit. Und ich sage auch für das Generalgouvernement, ich wurde gefragt, also ist die Konferenz unmöglich, ohne die Beteiligung Ihres Referates oder Vertreter Ihres Referates abgehalten werden konnte. Darauf sage ich, für das Generalgouvernement ist das und die Züge, die aus Rumänien das Generalgouvernement gingen, wäre das durchaus denkbar. Natürlich ist es für mich, wenn ich bei der Wahrheit bleiben soll, und das will ich ja, ist es so, dass es technisch ebenso gut möglich ist, dass zum Beispiel Novak daran teilgenommen haben könnte. Aber ich glaube das fast nicht, denn diesen Namen wurden ja eigentlich immer genannt. Es wurde ja auch ein Protokoll der Anwesenden mit aufgenommen, sodass ich hier glaube, dass das eine Sache ist, die von höherer Warte aus vorgeschlagen worden ist. Es handelt sich ja auch um eine Großplanung, dass sie von hoher Warte vorgeschlagen worden ist, dass da hier 4B4 gar nicht einmal beschäftigt und beteiligt gewesen ist. Das habe ich auch gesagt. אדוני היועץ המשפטי, אבל יש לקרוא את הדברים האלה בהקשר. יש לקרוא את כל הפסקה. הנה כך כתוב לאמור.
בעמוד 3545 באמצע. לס. ועידה בלתי אפשרית בלי השתתפות מחלקתך או נציג מחלקתך, האם ייתכן והתקיימה ישיבה כזאת בלעדיהם? תשובה. באשר לשטח הממשל הכללי זה אפשרי, והרכבות אשר הלכו מרומניה אל שטח הממשל הכללי, באשר להם ייתכן בהחלט כדבר הזה. כמובן שלגביי, ואם עליי לומר הלאה את האמת, וזאת הרי רצוני, אז ככה שמבחינה טכנית ייתכן גם בהחלט שלמשל להשתתף שם נובק, אבל בעצם אינני מאמין בזאת, כי הרי השמות האלה תמיד נקבו בהם. גם ערכו פרטי קול של רשימת הנוכחים, כך שסבורני שכאן יש עניין אשר הוצע על ידי מגדלים גבוהים יותר. הכוונה היא שם בתכנון רבתי אשר הוצע על ידי המגדלים הגבוהים, כך שהמחלקה 4ב4 בכלל לא הועסקה מלכתחילה ולא השתתפה. גם זה כתוב שם, אדוני יועץ המשפטי. כן, זה נכון, גם זה כתוב שם. אבל מה שמעניין אותי הוא שכאשר מראים לך דוח של ועידה כזאת, אשר קובעת את הילוך הרכבות מוורשה לטרבלינקה, מרדום לטרבלינקה, מקרקוב לבלזץ, מלבוב לבלזץ, וקובעים כי 2 רכבות ליום תיסענה מוורשה לטרבלינקה, 1 ליום מרדום לטרבלינקה, 1 ליום מקרקוב לבלזץ, 1 ליום מלבוב לבלזץ, 1 ליום מרדום לסוביבור, 1 ליום מתחנת לובלין צפון לבלזץ, 1 ליום מתחנת לובלין תיכון לסוביבור, וכך הלאה וכך הלאה. אתה אומר בכל זאת ייתכן ונובק ישתתף בזה. זה מה שמעניין אותי. אם אתה היית בטוח כל כך שלא היה לך כל קשר עם הגנרל גוברנמנט, אם אתה כל כך בטוח שמחלקתך והאנשים שלך מעולם לא השתתפו בלוחות היסעים אלה, מדוע הכנסת כאפשרי אפילו את שמו של נובק כמשתתף בישיבה כזאת? Gut, aber andererseits, wenn man einen Bericht über eine solche Konferenz ansieht und hier sieht eine genaue Fahrplanerstellung, aus welcher herausgeht zum Beispiel von Warschau nach Treblinka, von Radom nach Treblinka, von Krakau nach Belzec, von Lemberg nach Belzec, von Radom nach Sobibor, und zwar genaue Aufführungen von Warschau nach Treblinka 2 Züge im Tag, von Radom nach Treblinka 1 Zug im Tag, von Krakau nach Belzec 1 Zug im Tag, von Lwów nach Belzec 1 Zug im Tag, von Radom nach Sobibor 1 Zug im Tag und von der Nordstation Lublin nach Belzec 1 Zug im Tag und von Lublin nach Sobibor noch 1 Zug im Tag. Also wenn es hier eine so ganz genaue Aufführung gibt, wenn Sie hergehen und behaupten, dass Ihre Abteilung mit Ihr Referat mit der ganzen Angelegenheit nichts zu tun hat, warum soll dann Nowak an einer solchen Sitzung teilgenommen haben? Warum erwähnten Sie ihm als eine Möglichkeit? Warum erwähnten Sie, warum gaben Sie an, dass die Möglichkeit, dass Nowak an einer solchen Sitzung teilgenommen haben könne? Weil die Fahrbahnkonferenzen im Allgemeinen mit 4b4 behandelt worden sind, aber nicht das Generalgouvernement. Ich habe hier in der Aussage... Aber es handelt sich hier um Generalgouvernement. Ja, ich habe es aber in derselben... gezeigt, nicht andere Sachen. In derselben Aussage habe ich alle Möglichkeiten ventiliert und habe außerdem noch gesagt, ich halte es für ausgeschlossen, dass hier 4b4 beteiligt worden ist. Denn 4b4 also warum erwähnen Sie Nowak? Weil ich in der gesamten Aussage, in allen 6 Bänden werden Sie sehen, Herr Generalstaatsanwalt, dass ich immer alle Möglichkeiten erwähnt habe. Auch die unmöglichen Möglichkeiten? Auch unmögliche Möglichkeiten, damit die Rekonstruktion... Wenn Sie unmögliche Möglichkeiten erwähnen, bin ich einverstanden. Es beweisen ja die 6 Bände, Herr Generalstaatsanwalt.
כי ענייני לוחות היסעים היו בהם תמיד ישיבות עם מחלקה 4ב4, אבל לא בשטח הממשל הכללי. היועץ המשפטי, אבל דווקא בשטח הממשל הכללי הוא המדובר, הלא הראו לך את המסמך תשובת הנאשם, כי ניסיתי תמיד בכל החקירה הזאת לאברר ולעיין בכל האפשרויות הבאות בחשבון. אולם לא המחלקה 4ב4 השתתפה בישיבות כאלה. שאלת היועץ המשפטי, אבל למה דווקא הזכרת את נובק? הנאשם, כי ניסיתי, כי אם תראיין בששת הכרכים של הודעתי במשטרה, לעיין ולחשוב על כל האפשרויות הבאות בחשבון. היועץ המשפטי, אפילו על אפשרויות שאינן באות בחשבון. הנאשם כן. אפילו על אפשרויות בלתי אפשריות. על אפשרויות בלתי אפשריות. תשובת הנאשם כן, גם באפשרויות בלתי אפשריות. היועץ המשפטי, אם כן, אז זה בסדר. הוא אמר, זה ששת הכרכים מראים זאת. זה יוכח, הנאשם עוד אמר, זה יוכח תוך עיון בששת הכרכים. Ich habe erst nachträglich das Wort unmögliche Möglichkeiten aufgenommen. Es ist natürlich nicht unmögliche Möglichkeiten. Es ist unmöglich. Es ist nicht möglich. Keine unmöglichen Möglichkeiten. כמובן שרק שקט, לאחר אבקש תשובה שקט. מסוימת תפסתי את המילים אפשרויות בלתי אפשריות. זה בלתי אפשרי, אם זה בלתי אפשרי זה לא אפשרי, זה לא אפשריות בלתי אפשריות. תראה, כתוב... לא, אני הייתי רוצה להיות פטור ממתן האזהרות האלה, ואני אפתור את עצמי. כתוב בדרך כאן... פשוטה מאוד. סליחה, כבודו. כן, אדוני ימשיך. כתוב כאן שהישיבה הזאת זומנה מטעם ראש ה-RSA. בתקופה זאת היידריש כבר לא היה בחיים, כי זה 26 ו-28 לספטמבר 42. מי בכלל ב-RSA בא בחשבון להשתתף בישיבות כאלה מלבד מחלקתך? Es steht hier, dass diese Konferenz seitens des Chefs des RSHA angeregt wurde. Und zwar zu einer Zeit, wo Heydrich nicht mehr unter die Lebenden zählte. Das war also am 26. oder am 28. September 1942. Wer also an jenem Zeitpunkte kam überhaupt seitens des RSHA, des Reichssicherheitshauptamts, in Frage, an einer solchen Konferenz teilzunehmen oder beteiligt zu werden, wenn nicht ihr Referat? Um jene Zeit war Himmler Chef der Sicherheitspolizei gewesen. Die Staatsanwaltnummern 1253 und 1537 vom Juli 1942 und August 1942 besagen das ja auch. Hier handelt es sich ja ebenfalls um gewaltige Hunderttausender-Transporte, die zwischen Wolf und Ganzenmüller vereinbart worden sind. אז מה, אתה רוצה להגיד שהימלר השתתף בזה? Also wollen Sie sagen, dass Himmler daran selbst teilgenommen hätte? Teilgenommen nicht, אז befohlen, denn מי man הוא hat ja jeden הרפרנט Beweis. לישיבות כאלה שבהם קובעים לוחות היסעים? Also wer denn? Wer ist der Referent, der teilnehmen kann an Konferenzen, wo Fahrplanerstellungen behandelt werden? משנת 39 אתה האקספרט לזה. Vom Jahre 1939 und aufwärts waren Sie der Sachverständige hierfür. Nicht aber für die internen Generalgouvernementsangelegenheiten. Das beweisen die Dokumente. Ich kann nichts anderes sagen, als wie die Tatsachen es erklären. Denn auch in diesen Dokumenten, wo gewaltige Bewegungen hier festgestellt werden, sind die Orte genannt und es sind die Zahlen genannt, die Abfahrtsorte. Die Warum soll es in Ankunftsorte. Berlin stattnehmen? Warum nicht in Krakau? Es ist ja hier auch Ganzenmüller eingeschaltet, der von Berlin aus dann die Generaldirektion... Warum diese Konferenz hat in Berlin stattgefunden? Das weiß ich nicht, ich gehöre nicht zum Reichsverkehrsministerium. Das weiß ich nicht, Herr Generalstaatsanwalt. באותה תקופה היה הימלר ראש משטרת הביטחון והאס-די, זה מוכח מן המסמכים 1253, 1537, מחודשים יולי 42 ואוגוסט 42. גם כאן מטפלים ומדברים בהעברתם של מאות אלפי אנשים במשלוחי גירוש
והמשא ומתן הוא בין וולף לגנצנמולר. לשאלת היועץ המשפטי, אם השתתף אם כן הימלר בעניין זה, לא, הוא לא השתתף. שאלת היועץ המשפטי, תשובת הנאשם, אבל כאן המדובר הוא בשטח הממשל הכללי, וכפי שיורו המסמכים, והלא אלה הן העובדות, לא אוכל להשיב אחרת, אלא שלא הייתה לי מחלקתי יד בענייני שטח הממשל הכללי. יש כאן מסמכים לרוב המראים על תנועות אנשים, על המקומות, מקומות יעד, על מספרים, על יציאת רכבות. שאלת היועץ המשפטי, מדוע דווקא בברלין ולא בקרקוב דנו בדבר זה? תשובת הנאשם, אינני יודע, הלא לא הייתי אני איש מיניסטריון התחבורה הממלכתי. ובכן, מי היו האנשים שהיו לרשותם? כן, סליחה, תוספת, וכאן גם נכנס למשחק גנצנמולר לכן. מי היו האנשים שהיו לרשותם של ה-RSHA באותו זמן להשתתף בישיבה כזאת בברלין? Also wer waren nun die Männer des Reichssicherheitshauptamtes, die zu jenem Zeitpunkte dem Reichssicherheitshauptamt zur Verfügung standen, um an einer solchen Konferenz teilzunehmen? Ich nehme an, dass an dieser Konferenz überhaupt keine Männer stattgefunden haben, sondern dass diese Konferenz von hoher Warte aus schriftlich mit dem Reichsverkehrsministerium behandelt worden ist. אני מניח כי בוועידה זו לא השתתפו בכלל כל האנשים, אלא שהדברים זכו לטיפול בכתב מן החלונות הגבוהים. Wüsste ich etwas anders, so אבל würde ich das כתוב ja... פה שהישיבה התקיימה בברלין ב-26 ו-28 בספטמבר 42. אילו ידעתי דבר אחר, אז... Aber es steht hier ausdrücklich, dass diese Sitzung am 26. und 28. September in Berlin stattgefunden habe. כתוב עוד שזה לפי דרישת ה-RSHA. Und weiterhin, dass es aufgrund der Anregung des Reichssicherheitshauptamts sei. אז נצא מדברים שכתובים. ובכן, מי מטעם ה-RSHA היה מומחה בענייני היסעים, לא המחלקה שלך? Also gehen wir nun vom Geschriebenen in den Urkunden aus. Wer im Reichssicherheitshauptamt war der Sachverständige für Fahrplanerstellungen, wenn nicht Sie? Nicht für das Generalgouvernement, wie die Tatsachen beweisen. Hätte ich damit zu tun gehabt, würde mich nichts hindern, diese Sache jetzt auszusagen und auf mich zu nehmen. לא בשטח הממשל הכללי, כפי שמוכח מן העובדות. אילו היה הדבר כך, לא היה שום דבר מונע אותי מלקחת על עצמי את העניין הזה. ואני אומר לך שאילו לא הייתה כל אפשרות שמחלקתך תטפל בעניין זה, לא היית מזכיר בכלל את שמו של נובק בחקירה בקשר לישיבה זאת. Und ich sage Ihnen, dass wenn die Möglichkeit nicht bestünde, dass Nowak an dieser Konferenz teilgenommen hätte, so hätten Sie ihn oder seinen Namen in Ihrem Verhör bei 06 überhaupt nicht zur Erwähnung gebracht. Das ist bei mir der Versuch gewesen, auf alle Fälle irgendwie die Sache zu untersuchen und gerecht zu werden. Ich hätte ja von Haus aus sagen können, nein, ich weiß überhaupt nichts. Ich habe versucht, durch die ganzen 6 Bände ist das ersichtlich, versucht, die Sache wieder aufleben zu lassen, um um das Geschehene wieder lebendig zu machen. Und so ist das auch zu verstehen. Aber bitte, Nowak ist ja inhaftiert, er kann ja deshalb am besten befragt werden. Und dann ist die Sache ja sehr klar. זה היה הניסיון שלי לברר את כל האפשרויות, לרדת לסוף הדברים ולנסות כל מיני הסברים. הלא פשוט היה מאוד אילו הייתי אומר מעיקרה אינני יודע, אבל ניסיוני זה בכל 6 הכרכים ייראה להחיות את הדברים, לשחזר אותם, להקים את הדברים לתחייה. כך יש להבין זאת. אבל אדוני, נובק עצור בעצמו, אפשר לשאול אותו על העניין הזה, זאת אולי תהיה הדרך הברורה ביותר. אדוני, גם מה המסמך הזה? כן, כבודו.
פה דנו גם על טרנספורטים מרומניה, לא? Hier wurden auch Transporte aus Rumänien behandelt, nicht wahr? Ich weiß es nicht, Herr Richter. אינני יודע, כבוד השופט. אתה מסוגל לקרוא את המסמך הזה? Können Sie diese Urkunde lesen? Ich habe das Dokument nicht hier. לא, המסמך איננו זה לפניי. נמצא בתוך ההודעה, הקריאו לו את זה, קטעים נו קטעים. טוב, אבל שיראה את אבל זה את עכשיו הכל, מחדש. גם את החלק הרומני. כן, כן. אבל אפשר לתת לו את התרגום Aber man הגרמני. kann ihm doch die deutsche Generalstaatsanwaltschaft, man kann ihm die תרגום deutsche גרמני? Übersetzung der יש לנו תרגום עברית. Urkunde geben. Es steht alles in der Vernehmung, es wurde dort vorgelesen. Richter, man könnte ihm doch die deutsche Übersetzung, den deutschen Text ihm geben. שקט. זה צוטט כבודו בעמודים 3,540 ומשהו. כן, קראו לו את זה בגרמנית ב-3,539 ואילך. כל המסמך. Die ganze Urkunde wurde dem Angeklagten in seiner Vernehmung auf Seite 3539 und weiterhin in seiner Gesamtheit in vollem Umfange vorgelesen. Da steht Protokoll der am 26. und 28. September 42 in Berlin stattgefundenen Konferenz. אז אולי תקרא את כל אותו חלק שדן על הטרנספורטים מרומניה. Richter Rave, also vielleicht wollen Sie nun denjenigen Teil, der über Transporte Rumäniens handelt, vorlesen. כאן כתוב בפרוטוקול של הישיבה שהתקיימה ב-26 וב-28 בספטמבר 42 בברלין. שאני אקרא את זה בגרמנית? אתה תתרגם את מה שאמר השופט רווה, כן? שמעת את זה? קלטת את זה? הוא כבר תרגם את זה, אבל בשקט. הנאשם תרגמת את זה? כן, כן, אדוני, בהתחלה. אמרת את זה בשקט. Richter fordert Sie auf, das zu lesen. Ich habe אותו חלק שדן על רומניה. Denjenigen Teil, der über Rumänien spricht, vorzulesen. nicht vorzulesen, durchzulesen. vorzulesen. Durchzulesen. Durchzulesen. Jawohl. Durchzulesen. אני מבקש שקט. עוד מעט תוכלו לשוחח. קראת את זה? Haben Sie das durchgelesen? Jawohl. זה חורג מהמסגרת של הגנרל גוברנמנט, לא כן? Das ragt wohl über den Rahmen des Generalgouvernements heraus, nicht wahr? Das ragt heraus, jawohl. כן, זה חורג. ולכן אפשר אולי להניח שזה כן שייך לסמכות של המחלקה שלך. Da können wir also vielleicht dennoch annehmen, dass es in den Machtbereich Ihres Referats fällt, Ich werde, in die ich werde, Zuständigkeit Ihres Referats fällt. Ich wäre schon anlässlich der Aussage bereit gewesen, Ja zu sagen, Herr Richter. Aber als ich gesehen habe, dass ein so mangelhaftes Protokoll, das auch wieder entgegen allen Richtlinien und Regeln eines Protokolles einer Zentralinstanz zusammengestellt wurde, denn es wurden normalerweise stets die Anwesenden mit angeführt, da habe ich mir gesagt, ja, das ist ebenso gut möglich, dass so eine Sache höheren Ortes erledigt worden ist und dass das Reichsverkehrsministerium
diesen Fahrplan im Benehmen mit ihren Reichsbahndirektionen, mit ihren örtlichen Reichsbahndirektionen aufgesetzt hat. Und ich darf zur endgültigen Klärung der Frage nochmal vorschlagen, Nowak, der immer bei solchen Fahrplankonferenzen gewesen ist, wo 4B4 zuständig war, befragen zu wollen, denn er hat es ja sehr leicht, denn er hat ja solche Besuche bei den Fahrplankonferenzen stets auf Befehl gemacht. Ich selber habe nie an einer Fahrplankonferenz teilgenommen. כבוד השופט, הייתה לי נטייה כבר בשעתו לענות בחיוב לשאלה הזאת, אולם עם קריאת המסמך מסתבר כי הנה יש כאן שוב פרוטוקול החורג מכל גינוני הנוהל וההנחיות המשרדיות. כך למשל חסרה בו רשימת המשתתפים. ועל כן אמרתי בליבי כי ייתכן וייתכן והעניין סודר על ידי החלונות הגבוהים. ייתכן ומיניסטריון התחבורה הממלכתי הסדיר את הדברים תוך שיתוף פעולה והתאמה עם המנהלות המקומיות של של מסילות הברזל הממלכתיות. ולהסבר נוסף, אשר עצמי לשוב ולהציע כי תשמע עדותו של נובק בעניין זה. זה יהיה קל עליו ביותר, כי הרי אם השתתף בישיבות כאלה, השתתף על פי פקודה. אני כשלעצמי לא השתתפתי מעולם בישיבות אלה להרכבת לוח ההיסעים. האם זאת תשובה על השאלה אם דיון על הסעות מרומניה הייתה שייכת לסמכות של המחלקה 4B4? Ist das Antwort auf die Frage, ob Fahrplanerstellung in Sachen von Abtransporten aus Rumänien in die Zuständigkeit des Referats 4B4 fiel? Ich weiß es nicht, Herr Richter, wie das bezüglich Rumänien gewesen ist. Ob bezüglich Rumänien, denn es wurde ja aus Rumänien auch evakuiert, ob da das Reichsverkehrsministerium den Fahrplan erstellte oder ob der in Rumänien erstellt wurde. Darauf kann ich keine klare und verbindliche Antwort sagen. Das weiß ich jetzt nicht. זאת אינני יודע, כבוד השופט, כי גם מרומניה היו גירושים, אבל אינני יודע אם לוחות ההיסעים הוסדרו על ידי מיניסטריון התחבורה הממלכתי או מקומית ברומניה. על כך לא אוכל לתת תשובה ברורה ומוחלטת. Es ist hier denkbar, dass die rumänische Bahnverwaltung mit dem Beauftragten der Deutschen Reichsbahn, die ja in all diesen Ländern waren, auch in Frankreich, in Holland und so weiter, hier die Teile abgesprochen hat. Die rumänischen Behörden für rumänisches Hoheitsgebiet und der Vertreter der Deutschen Reichsbahn für das außerrumänische Hoheitsgebiet. ייתכן ואפשר לחשוב כי אנשי מסילות הברזל הרומניות נשאו ונתנו בעניין זה עם המיופה כוח מטעם מסילות הברזל הממלכתיות הגרמניות, כפי שגם היה מיופה כוח כזה בכל מקום ומקום, בצרפת, בהולנד. איש מסילות הברזל הרומניות באשר לשטח הרומני, איש מסילות הברזל הממלכתיות הגרמניות באשר לשטחים אשר מחוץ לשטח הריבונות הרומנית. מדוע אתה חושב שדווקא ברומניה אולי למחלקה שלך לא היה חלק בזה? Und warum nehmen Sie an, dass gerade in Rumänien vielleicht Ihr Referat keinen Anteil daran hätte? Weil ich schließe das daraus, Herr Richter, weil ich weiß, dass 4B4 mit dem Generalgouvernement nichts zu tun gehabt hat. אני לומד זאת, כבוד השופט, מן העובדה שאני יודע כי לא היה למחלקה 4B4 כל קשר עם הממשל הכללי. Und ich werde bestärkt in dieser meiner Auffassung eben durch die beiden Briefe, die ich schon einige Male erwähnt habe, Gansenmüller und Wolf. Das ist mein, möchte ich mal sagen, mein Beweis. Das Gedächtnis alleine nützt mir ja nichts mehr in diesen Sachen, mit Ausnahme der Tatsache, dass ich weiß,
dass wir im Generalgouvernement nichts zu tun gehabt haben. תפיסתי זאת מוצאת לה חיזוק בשני המכתבים אשר כבר הזכרתי כאן פעמים אחדות, התכתובת בין גנץ מולר לוולף. זאת, איך לומר זאת ההוכחה שלי שהרי לא אוכל עוד לסמוך על הזיכרון שלי בעניינים אלה, פרט לעובדה עצמה שלא היה למחלקתי כל קשר עם הממשל הכללי. אז יש שם עוד כרך. אדוני גמר במסמך הזה, כן? כן. כן. כפי שכבר אמרת אתמול, אושוויץ הייתה מחוץ לשטח הגנרל גוברנמנט. Wie Sie bereits gestern sagten, Auschwitz war außerhalb der Grenzen des Generalgouvernements. Jawohl. כן. ולכן, כפי שאמרת בתשובה לכבוד השופט דוקטור הלוי, היסעים מן הגנרל גוברנמנט לאושוויץ הצריכו תיאום בין שתי הנהלות של מסילות ברזל. Und daher, wie Sie gestern bereits in Beantwortung einer Frage des Herrn Richter Halevi sagten, Umsiedlungen aus dem Generalgouvernement erforderten die Koordination von zwei verschiedenen Eisenbahnverwaltungen. Jawohl, das ist im Zusammenhang mit der Aussiedlung von Polen aus Zamość und לא, לא, לא. כן, זה בהקשר להעתקת תושבים פולניים מזמוש. Oh nein, אל תברח לי לזמוש כשאני באושוויץ. rennen Sie nicht nach Zamość davon, solange wir in Auschwitz sind. אני מדבר על גירושים מתוך הגנרל גוברנמנט לתוך אושוויץ. Ich spreche über Deportationen aus dem Generalgouvernement nach Auschwitz. ושל יהודים, לא של פולנים. Und von Juden, nicht von Polen. יש פה עדות שנתקבלה בבית משפט זה של רייבסקי שהעיד במשפטו של רודולף הס שעבד כעציר במחלקה הפוליטית באושוויץ והוא מעיד שכל היהודים גם מן הגנרל גוברנמנט הגיעו עם מסמכי שילוח של 4B4 לאושוויץ. Es gibt hier im Gerichtshof die Aussage eines Polen namens Rajewski, der im Verfahren gegen Höss ausgesagt hatte. Und das war jemand, der in der politischen Abteilung in Auschwitz als Häftling tätig gewesen war. Und er sagt dort klipp und klar aus, dass alle nach Auschwitz kommenden jüdischen Häftlinge, auch aus dem Generalgouvernement, mit Einweisungsurkunden ihres Referats kamen. 4B4. Des Referats 4B4 kamen. das halte ich für ganz unmöglich und ausgeschlossen. Ich habe gestern gesagt, dass in dem Auschwitz angrenzenden Teil aus dem Generalgouvernement hier die Züge zweifelsohne im direkten örtlichen Einvernehmen mit den zuständigen Reichsbahndirektionen fahrplanmäßig behandelt worden sind. זה דבר בלתי אפשרי לדעת, כי הוא לא בא בחשבון, אמרתי כבר אתמול כי הרכבות אשר באו מסביב אל אושוויץ באו תוך הסכמה ותוך תיאום עם מיניסטריון התחבורה הממלכתי, אבל... כן, אבל הרשות אשר שלחה אותם לאושוויץ וציפתה על העברתם לאושוויץ הייתה מחלקה 4B4. Ja, aber die einweisende Behörde oder in anderen Worten die Behörde, die die Übertragung nach Auschwitz anbefahl, war das Referat 4B4. Aber im Generalgouvernement war ja überhaupt keine Dienststelle von 4B4. אבל בשטח הממשל הכללי לא הייתה בכלל יחידת שירות של 4B4. זה קשה לדבר על מסמך כזה מיד לראות אותו. Vorsitzender, es ist schwer über eine Urkunde zu sprechen, solange man sie nicht sieht.
Herr Generalstaatsanwalt, was ist die Zahl der Urkunde? TAF 1356. ואיפה פה? אם בית המשפט ירשה לי, אני כן. Wo ist das hier bitte? Der Generalstaatsanwalt. Wenn Sie mir das nicht ab. רייבסקי מעיד, זה דף 175 של הפרוטוקול הפולני הרשמי. Seite 175 der offiziellen polnischen Niederschrift und Rajewski sagt dort aus, הואיל ומחודש מרס 42 החלו משלוחי RSA ועל המשרד הייתה יכולה להיות מוטלת יותר מדי עבודה כדי לרשום קבוצות אלה באופן אינדיבידואלי, ניתנה הוראה להתקין חותמת ולהטביעה על גבי כל הגיליונות עם אותם המספרים הנתונים אשר אני אמציא עתה לבית המשפט העליון. כלומר, על גבי אותם דפים נמצאו הרשימות הבאות. ולמטה, יהודים מצרפת, בלגיה, הולנד, RSA 4B4A. טוב. יהודים מגרמניה 4B4A. יהודים מיוון 4B4A. יהודים מקרואטיה 4B4A. מהפרוטקטורט, מטרזיינשטט, מרומניה, מהונגריה, מאיטליה, אחר כך 4B4A. יהודים מהממשל הכללי ומביאליסטוק, ולבסוף רואים אנו פולנים ארים 4B4A. נו, זה לא לגמרי ברור פה בתרגום הזה. יש לנו המקור? יש המקור הפולני, כן, ודאי. הוא ישנו כאן. כן. Übersetzung ist nicht אז איך זה שם haben wir das Original. מופיע? אני הגשתי את המקור הפולני, כבודו, בעצם. 175. כן. אז אני זוכר, פה יש הסימון קצת מבולבל, כבר אז היה לנו הקושי. Vorsitzender, ich erinnere mich שהסימון daran, פה חוזר כמה פעמים. hier ist die Bezeichnung etwas unklar. Die Bezeichnung wiederholt sich einige Male. חשבתי שזה לגבי סימון העמודים. סימון העמודים, אני מבקש סליחה. Generalstaatsanwalt, ach, die Bezeichnung der Seiten, ich bitte um Entschuldigung. או. נו, ברור, יהודים aus Generalgouvernement, Bialystok, ובסוף, קונשל, פולקי. זה לא לגמרי ברור מה האוזנר נכון, אם זה פה מתייחס רק לפולנים הארים או גם ליהודים מהגנרלגouvernement. Herr Generalstaatsanwalt, das ist nicht ganz klar aus der Urkunde ersichtlich, ob sich auf arische Polen oder auf polnische Juden bezieht. Oder auch auf polnische Juden. Oder auch auf polnische Juden bezieht. אני חושב שזה ברור עם כל הכבוד, כבודו, כתוב ככה. ולאחר מכן, 4B4A 2093, אלכסון 42 G קטן, אלכסון 39, יודן aus Generalgouvernement וביאליסטוק. אז זה מתייחס ליהודים, אדוני אומר. כן, ודאי. כתוב. רגע, אז מה למעלה? רגע אחת.
4B, אז 4A. איפה הסימון מהפרוטקטורט, יהודים מטרזינשטט, יהודים... זה סימון המשנה, הוא אומר ככה, 4B, 4A, 3013, אלכסון 42G קטן 1310, זה חל על יהודים מקרואטיה, מפרוטקטורט, מטרזינשטט, מרומניה, מהונגריה ומאיטליה. לאחר מכן, 4B, 4A, 2093, אלכסון 42G, אלכסון 39, יהודים מגנרל גוברנמר וביאליסטוק. זה ברור לגמרי. זה לא כל כך ברור ואחר כך בתרגום. לבסוף אנו רואים פולנים, 4B, 4A, 3666, אלכסון 42G, 1505, פולן R. Mit aller Hochachtung dem Gerichtshof ist das doch klar und klar aus den Ziffern hier ersichtlich. כן, הצהוב הזה בכל אופן קצת לא ברור. Vorsitzender, das Gelbe jedenfalls ist nicht ganz klar. Generalstaatsanwalt, darf ich die Seiten bezeichnen? Vorsitzender, bitte sehr. ובכן, מכל מקום, רייבסקי שעבד במחלקה הפוליטית באושוויץ נתן את הסימון המדויק עם מספר המשנה של היהודים שהגיעו לפי הוראות 4B4A לאושוויץ מתוך הגנרל גוברנמנט. איך אתה מסביר את זה? Jedenfalls Rajewski, der dort in der politischen Abteilung tätig war, gab die genaue Bezeichnung von Juden, die aus dem Generalgouvernement nach Auschwitz kamen, die genaue Bezeichnung von 4B4 an. Wie erklären Sie das? אני חושב שזה שלנו. כן, פה ההדפסה באמת קצת מטעה. ההדפסה לקויה כאן. Vorsitzender, hier ist der Abdruck etwas mangelhaft. Generalstaatsanwalt, jawohl. כן. Das kann ich überhaupt nicht erklären, weil 4B4 im Generalgouvernement weder ein Kommando hatte, noch eine Dienststelle hatte. זאת לא אוכל להסביר בכלל, זה סיידן. 4B4 לא היה בשטח הממשל הכללי, לא יחידה, אף לא יחידה משרדית, אלא אם כן. Es sei denn in Samos, wo Krumay tätig war, und Krumay hat den Fahrplan bekommen, soweit es für Berlin und Birkenau in Frage kam. אלא אם כן המדובר הוא בזמוש, שם היה קרומאי, הוא קיבל את לוח ההיסעים, באשר המדובר לברלין ול... זמוש. אתה ראית פה את התופסים שהיו נהוגים במחלקה הפוליטית של אושוויץ, והיה רשום בהם בתור אחד הפריטים הרשות המשלחת. בשני התופסים אשר הגשנו פה בבית המשפט כתוב היה 4B4. Sie sahen hier die Formulare der politischen Abteilung in Auschwitz. Und in den Formularen ist eine Rubrik da über die einweisende Behörde. Und in zwei der vorgelegten Formulare war klar aufgeführt, einweisende Behörde 4B4. Daran erinnern Sie sich wohl, nicht? Jawohl, ich erinnere mich an die Urkunde. Das ist eine örtliche Regelung des Verwaltungs- und Wirtschaftshauptamtes, die nach der Fahrplanerstellung eben die Einweisung offenbar angegeben hat. כן, אז זאת אני זוכר, זאת הוראה מקומית של רשות המינהל והמשק, כפי שהיה ההסדר לאחר הסדר לוח ההיסעים. ואני אומר לך שכל היהודים שהגיעו לאושוויץ הגיעו עם ציון כזה של הרשות המשלחת, 4B4. Und ich sage Ihnen, dass alle in Auschwitz ankommenden Juden mit dieser Bezeichnung der einweisenden Behörde 4B4 dort angelangt sind. Alle ist überhaupt unmöglich, denke ich mir. Und zweitens muss ich wieder sagen, im Generalgouvernement ist es mir völlig unbekannt und ich weiß es, dass es nicht der Fall ist, dass dort weder ein Kommando noch irgendeine Dienststelle von 4B4 gewesen ist.
כולם? Ausnahme von Samos. vorübergehend. כולם? זה בלתי אפשרי, חושב אני. בשטח הממשל הכללי זה כלל לא ייתכן, כי שם לא הייתה לא יחידה צבאית, אף לא יחידה משרדית של 4ב4, פרט לזמוש, גם זאת רק ארעית. Auch hier muss ich mich verbessern. Es war keine Dienststelle von 4B4 in Samos, sondern eine Umwandererzentralstelle des Amtes 3, aber 4B4 hatte den Fahrplan zu erstellen gehabt. עליי לתקן, אף בזמוש לא הייתה זאת יחידה של 4ב4, אלא לשכה מרכזית להעתקת תושבים, כפופה למשרד 3, אולם על מחלקה 4ב4 היה להרכיב את לוח ההיסעים. ואיך הגיעו הפולנים מזמוש לאושוויץ? עם ציון איזו רשות משלחת? Und wie kamen nun die Polen aus Samos in Auschwitz an? Mit welcher Bezeichnung als einweisende Behörde? Das weiß ich nicht, keinesfalls von 4B4, denke ich mir. Ich weiß es aber nicht genau. זאת אינני יודע, אבל מכל מקום, בשום אופן לא על ידי 4ב4, ובכל אופן אינני יודע. אבל רייבסקי מעיד גם זאת אם אינני טועה. Aber wenn ich mich nicht sehr irre, sagt Rajewski auch darüber aus. Ich kann hier ja nicht mehr sagen, als wie ich weiß. Und was andere Leute wissen, das entzieht sich meiner Kenntnis. Ich war weder im Generalgouvernement gewesen, noch habe ich solche Transporte in Auschwitz ankommen gesehen. Und ich darf wiederum anheimstellen, bitte, es ist ja Nowak da, der weiß über diese Sachen bestimmt viel eingehender und viel detaillierter Auskunft zu geben, als ich es in der Lage bin. את זאת אינני יודע, מה שהעידו אנשים אחרים, זה הם יודעים. אני הרי, שוב אם מותר לי לומר, לא הייתי בשטח הממשל הכללי, ולא ראיתי באושוויץ כיצד מגיעים משלוחים. אבל אם יותר לי שוב להציע, אפשר לשאול על כך את נובק, היודע על כך ביתר פרוטרוט, ואשר לא ייעלמו ממנו הפרטים. אם אדוני גמר או בכל אופן הגיע לאיזו תחנה. Sind Sie zu einer gewissen Station אנחנו נפסיק עכשיו. Generalstaatsanwalt, jawohl. Vorsitzender der Gerichtspause. נפסיק עכשיו ל-20 דקה. 20 Minuten Pause. אבל אני רוצה למצוא את ה-NO.
כן. נמשיך. פשוט בית המשפט, אני ניסיתי לברר את הפענוח בתף 297, מדוע כתוב פה סעיף 10, אבל זה עוד לא נתברר לי. אנחנו נבדוק את ה-PS, שהבראונמה היא חלק ממנו. אבל אם בית המשפט ירשה לי, הבדיקה הזאת מצריכה עוד שאלה אחת לנאשם בקשר למסמך זה דווקא. טוב, בבקשה. תסכים איתי שאת המסמך הזה, תף 297, ניסח בילפינגר בעצמו, כפי שכתוב בסימון למעלה. היידריש חתם, אבל בילפינגר ניסח. Ich sehe von Billfinger keine Paraphe, aber ich sehe im Briefkopf 2A2. אינני רואה אמנם ראשי תיבות של בילפינגר, אבל בראש המכתב בא הציון 2א2. Und Billfinger war der Gruppenleiter 2A. ובילפינגר עמד בראש האגף 2א. זאת אומרת, אגף 2א הוא זה שניסח מכתב לחתימתו של היידריש, שאתה, איישמן, תיתן את התיקונים לבראונמה. Nach diesem Schreiben, das ich hier habe, hätte ich die Angelegenheit bekommen müssen. לא, לא, אני שואל אחרת. על פי מכתב זה אשר לפניי כאן, היה העניין הזה צריך לעבור אליי. אני שואל אם זה אגף 2א ניסח כך שאתה תקבל את העניין. Nach diesem Schreiben, jawohl, hätte ich es bekommen müssen. על פי המכתב הזה, כן, כן, היה העניין חייב לעבור אליי. אדוני היועץ המשפטי, בנוגע לישיבה של אתמול, יש לי עוד שאלה קטנה. נדמה לי שאדוני אמר שבממשל הכללי היה נציג של מיניסטריום החוץ הגרמני. יש לכך איזו אסמכתה? יש יומניו של פרנק, אדוני, אשר מראים כמדומני מי השתתף בישיבות של הממשל. כן, ושם יש גם נציג במיניסטריום החוץ? לפי מיטב זיכרוני, אבל אני אבדוק, אדוני. שמא זאת טעות. אני הייתי רוצה לברר אם זאת לא טעות. יש לנו כרך יותר מלא של יומניו של פרנק, לא כל היומן, מפני ששם היו ארגזים מלאים בנירנברג, אבל יש לנו ההוצאה הפולנית שהיא יותר מלאה. אנחנו כמובן יכולים לבדוק עוד פעם את כל המיקרופילם, הוא נמצא ביד ושם. הייתי מודה, אם מייחסים את ה... אני חושב שאפילו הנאשם אמר כן לשאלה הזאת, אבל שמא זאת בכל זאת טעות. אם זאת טעות, אנחנו איננו רוצים להטעות אותו בשום דבר, כמובן. כן, תודה. כן. גם לגבי מחנות הריכוז במערב, הייתה לך ידיעה על אפשרויות הקליטה
למשל לגבי ברגן-בלזן, כפי שנובע מתו 557. כן. Jawohl, das ist das Internierungslager in Bergen-Belsen. כן, זהו מחנה הריכוז בברגן-בלזן. אני מדבר על זה. היה עוד אחד? Ja, es ist ja Bergen-Belsen ursprünglich ein Konzentrationslager gewesen und da wurde ein Sektor freigemacht oder zugebaut für die sogenannten Austauschjuden, die das Ergebnis waren der Besprechungen zwischen Auswärtigem Amt und Reichssicherheitshauptamt. כן, אני מדבר במחנה להשכנת עצירים, שהרי לפני כן היה עוד מחנה ריכוז ומחנה השכנת העצירים, שם שוכנו העצירים היהודיים אשר דובר בהחלפתם באחרים מחוץ לארץ, ועל כך הייתה תכתובת בין מיניסטריון החוץ ובין המשרד הראשי לביטחון הרייך. על איזה מהם הייתה לך שליטה או ידיעה? Kenntnis hatte ich von dem Lager, in dem die Internierungsjuden hineinkamen, aber es unterstand mir nicht. ידועים היו לי הדברים אודות מחנה השכנת העצירים, אשר שם היו היהודים העצירים האלה, אבל המחנה לא היה כפוף לי. מה בדבר טרזינשטט? Theresienstadt ebenfalls, soweit es sich um reichswichtige Angelegenheiten handelte, hatte 4W4 gemäß den Weisungen hier in Theresienstadt ebenfalls seine Finger mit drin zu haben. גם טרזין, באשר היו הדברים חשובים מבחינה ממלכתית, הייתה על 4ב4 לפי ההוראות הפקודה שתהיה לה יד בדבר. סידורי המיטות בגטו טרזינשטט היו בעלי חשיבות עליונה לרייך? Das weiß ich nicht, aber ich weiß, dass um jene Zeit des Anfangs selbstverständlich die Unterbringung irgendwie mit beeinflusst werden hat können. Und zwar habe ich mich, ich habe das auch gelesen, habe ich mich auf Drängen, sicherlich auf Drängen des Ältestenrates, dahin begeben, um diese Angelegenheiten anzusehen. Denn es war so gewesen, wenn ich in Theresienstadt war, so hatte sich auch Edelstein zu eigen gemacht, dass er zu mir mit all seinen Wünschen und Klagen dann kam. אינני יודע זאת, אבל יש להניח שכאשר עשו שם התחלה, יכלה להיות גם השפעה על עניין השיכון. וכן קראתי ואני יודע כי תמיד לחצו עליי, האיצו עליי מצד מועצת הזקנים שם, כשהופעתי שם, אז למשל היה אדלשטיין תמיד מרצה בפניי את כל הקשיים. תראה ת-846 אני חושב, 1198 שלנו, שתוך כדי ביקורת בטרזינשטט אתה נותן הוראות איך לסדר את סידורי המיטות שם. בטשטל. מה המספר המאמר הזה? אני חושב 800...
46 שלנו. לא, ת846, שלנו 1198. Jawohl, es war einer der befohlenen Dienstreisen nach Theresienstadt und hier entnehme ich aus dem Punkt 2, der angeführt ist, dass ich die Bettstellenangelegenheit dort geregelt habe. כן, הייתה זו אחת מנסיעות השירות לטרזין אשר צוויתי עליהן, ואני למד כאן מן הפסקה השנייה שהסדרתי את עניין המיטות. וגם את ענייני הדואר. Da habe ich bei irgendeiner Gelegenheit hier schon mal gesagt, dass mir der Ältestenrat die Postschwierigkeiten mitgeteilt hat und ich habe sie dann vorgetragen und sie ist abgeschwächt worden. Es war eine Sache, die ich selbst nicht genehmigen konnte, sonst hätte ich es ja gleich an Ort und Stelle genehmigt. Wurde einige Tage später die Weisung gegeben, dass die Postsperre aufgehoben oder jedenfalls abgeschwächt wurde. Was Sie hier Schwierigkeiten nennen, waren Todesurteile, nicht wahr? Mit denen ich nichts zu tun. Waren es Todesurteile, ja oder nein? Welche Schwierigkeiten bitte? Diese Postschwierigkeiten, was Sie nennen. Wegen der, aber nicht als ich dort gewesen bin, sondern da waren die Todesurteile Waren es vollzogen ja oder gewesen. nein? Die wahren Schwierigkeiten waren die Todesfälle, das heißt die Exekutionen in Theresienstadt, fanden statt wegen der strengen Postzensur, die verhängt worden ist. Und im Nachhinein wurde ich davon in Kenntnis gesetzt, das hat der Ältestenrat Edelstein selbst berichtet und hat mich gebeten, mit die Postsperre aufzulassen. Ich habe das nicht selbst entscheiden können. Nach einigen Tagen hat Edelstein dann Bescheid bekommen, dass die Postsperre gelockert ist. Was beweist, dass ich da kein Recht hatte, Postsperren zu verhängen oder aufzulassen. כן, אני כבר הרציתי בעניין, אני כבר הסברתי כאן בהזדמנות אחרת, כי מועצת הזקנים פנתה אליי בקשר לקשיים מסוימים שנתעוררו בעניין הדואר. אני הרציתי את הדבר ואחר כך הוקל. אני לא יכולתי בעצמי לאשר את המבוקש ולהיענות, אחרת הייתי עושה זאת בו במקום, אלא מסתבר מכאן, מאחר ונמשך הדבר ימים אחדים, שהייתה לי רק האפשרות להרצות על כך במקום אחר. נתקבלה לאחר מכן ההוראה והדברים הופסקו או שהוקל, אינני זוכר עדיין. היועץ המשפטי, כשאתה מדבר על קשיים בקשר לדואר, אתה מתכוון לפסקי דין מוות. תשובת הנאשם אשר עמהם לא היה לי כל, שאלת היועץ המשפטי, היו אלה פסקי דין מוות? אם לאו. שאלת הנאשם, היו אלה פסקי דין מוות אשר, שאלת היועץ המשפטי החוזרת, היו אלה פסקי דין מוות? תשובת הנאשם, מקרי המוות האלה, פסקי דין מוות אלה, באו בעקבות הצנזורה החמורה שהוטלה על הדואר. אולם אחר כך, ורק אחר כך פנה אליי אדלשטיין שהתערב בדבר והשתדל. אני לא יכולתי בעצמי לעשות זאת, ולאחר מכן קיבל אדלשטיין הודעה שהוקל בדברים. הגיעה ידיעה זאת אליו. מכאן מוכח שלא הייתה זכותי לא להטיל צנזורה, אף לא להקל בצנזורה זאת. מי פסק עונשי מוות בטרזינשטט? Ich habe es dem Wochenbericht oder Tagesbericht von dem vom Ältesten des Judenrates entnommen, der Befehlshaber der Sicherheitspolizei des SD in Prag. למדתי זאת מן הדין וחשבון השבועי או הדין וחשבון היומי של מועצת הזקנים היהודית,
היה זה מפקד משטרת הביטחון וההסדה בפראג. הייתה לו סמכות לכך? Jawohl, wenn ihn das sein höherer SS- und Polizeiführer, der gleichzeitig Staatssekretär für das Sicherheitswesen im Protektorat Böhmen und Mähren war, aufgetragen hat, stimmt, das hat er Zuständigkeit gehabt. כן הייתה לו סמכות לכך אם הוטל עליו הדבר הזה על ידי המפקד הבכיר של האס-אס והמשטרה, אשר היה גם בעת ובעונה אחת מזכיר הממלכה לענייני ביטחון בשטח החסות בוהמיה ומורביה. ידוע לך לפי איזה חוק אולי? היה איזה חוק גרמני שהסמיך את הקצין המשטרה הבכיר להעניק סמכות להוצאת פסקי דין מוות? Das weiß ich nicht. Ich weiß nur, dass dort, wo ein Staatssekretär für das Sicherheitswesen war, dass diese Angelegenheiten von dieser Stelle für ihren Geltungsbereich selbst erledigt wurde, ohne Einschaltung des Reichssicherheitshauptamtes. זאת אינני יודע, אני רק יודע שבמקום אשר הייתה קיימת משרת מזכיר ממלכה לענייני ביטחון, היה עניין כזה בטיפולו של מזכיר ממלכה לענייני ביטחון זה, מבלי שהמשרד הראשי לביטחון הרייך ייכנס לתמונה. היה איזה חוק שהסמיך מפקד מחנה השמדה להשמיד בני אדם? Ein Gesetz gab es sicherlich nicht, das andere ist mir unbekannt, weil ich ja damit nichts zu tun gehabt habe. Ich weiß nur, dass die Leute sich berufen haben darauf, Führerworte haben Gesetzeskraft, das hieß es um jene Zeit. Ich selber habe diese Sachen weder befohlen, noch habe ich damit zu tun gehabt. חוק כזה בוודאי שלא היה קיים, השאר אינו ידוע לי כי לא היה זה עניין שלי, אני לא הייתה ידי בדברים האלה. אני רק יודע כי הסתמכו באותו זמן על האמרה דברי הפירר כדברי החוק, כך נהגו באותה העת. אני לא ציוויתי על הדברים, לי לא הייתה יד בדברים האלה. היה איזה חוק שהתיר לגלובוצניק להוציא להורג 150,000 ועוד פעם 250,000 ועוד פעם 150,000 או 250,000 יהודים בגנרל גוברנמנט? בזה כבר הייתה לך יד, מפני שלפחות הכתבת לו את האישורים לאחר מעשה לדבריך. היה איזה חוק שהתיר לו לעשות את זה? Dafür bezog ich den Befehl, das ist richtig, das habe ich auch zugegeben. Die anderen Gesichtspunkte jedoch, die hatten mich um jene Zeit überhaupt nicht zu interessieren, denn ich wurde ja nicht befasst damit. Das wurde höheren Orts geregelt. כן, על כך הייתה לי פקודה, על זאת כבר הודיתי. שאר נקודות הרעות לא היו מענייני, כי לא הייתה לי יד בהם, אני לא טיפלתי בהם. אלה דברים שהוסדרו ברמה גבוהה יותר. היה איזה חוק שהתיר לך לבצע את הגירושים ההמוניים מהרייך ומארצות הכיבוש? Das weiß ich nicht. Ich war kein selbstständiger Dienststelleninhaber. Ich habe meine Befehle von meinem unmittelbaren Vorgesetzten bezogen. Diese Befehle habe ich nachkommen müssen. זאת אינני יודע, לא הייתי בעל משרה עצמאית, קיבלתי את הפקודות וההוראות מן הממונה עליי ישירות.
עליי היה לבצען. לא עניין אותך כלל לדעת אם זה חוקי או בלתי חוקי? לפי חוקי הרייך עצמו? Wenn mir mein Amtschef, der Reichskriminalpolizeidirektor und Generalleutnant, den Befehl gab, so hatte er es zu verantworten. Und er wird sich bei seinem Befehlsgeber dieserhalb schon entsprechend gekümmert haben. Ich selber hatte mich ja nicht darum zu kümmern als Referent, der die Befehle von meinem unmittelbaren Vorgesetzten bezog. זאת אומרת, לא עניין אותך לדעת אם זה חוקי או בלתי חוקי. Diese Frage tauchte nicht auf, denn ich bezog die Befehle. Die eindeutige und klare Weisung meines לכן אני Vorgesetzten. שואל אם התעניינת בזה, אם זה חוקי או לא, אני רוצה תשובה, כן או לא? שאלת אותו פעם על יסוד מה אנחנו פועלים פה, איפה המסגרת החוקית, איפה הרשעה איזושהי, על יסוד מה מגרשים פה מיליונים למחנות במזרח. איפה החוק? לא התעניינת? Ich bin kein Jurist, ich hatte zu gehorchen, ich hatte nur soldatisches Leben gelernt. שקט. שקט. אני מבקש לשתוק. אם זה ברור. אבל העניין... סליחה. כשראש משרדי, המנהל של המשטרה הפלילית הממלכתית, שהיה גם גנרל לויטננט, כשההוראות באו מראש המשרד שהיה מנהל המשטרה הפלילית בממלכה וגנרל לויטננט, הוא נשא באחריות ומן הסתם נודע לו ונתוודע באשר למקור לפקודות אלו אצל הממונה עליו. אני לא הייתי נותן הפקודות ולא היה זה מענייני לדאוג ולהתעניין. לשאלת היועץ המשפטי, אם כן זה לא עניין אותך, תשובה, שאלה זאת לא צצה, כי קיבלתי את הפקודות החד משמעיות. לשאלתו הנוספת של היועץ המשפטי, אני לא הייתי משפטן, עליי היה לציית, אני רק למדתי חיים חייליים. נסעת פעם לדרום צרפת, למונקו. Jawohl, das tue ich. כן, כך נסעתי. בשביל מה? רגע אחד מר Ich hatte רגע אחד. שב רגע. כן, בבקשה. Mein Auftrag war, an Ort und Stelle bei den Kommandeuren der Sicherheitspolizei und des SD über den Befehlshaber in Paris die Situation im Hinblick auf die Haltung der Italiener in der Judenfrage aufzunehmen und meinem Chef zu berichten. התפקיד שלי היה להיוודע אצל מפקדי משטרת הביטחון וה-SD באמצעות מפקד פריז על עמדתם של האיטלקים בשאלת היהודים ולמסור על כך דין וחשבון לממונים עליי. באת במגע עם שלטונות מונקו בלי שהודעת על כך למיניסטריון החוץ שלך, נכון? Ich kam mit niemandem von der Regierung Monacos in Kontakt, mit keinem einzigen Angehörigen der Regierung, überhaupt mit keinem Einwohner von Monaco. לא באתי במגע עם ממשלת מונקו, לא באתי במגע אף לא עם אחד מחברי ממשלת מונקו.
לא באתי בכלל במגע עם מישהו מן התושבים במונקו. ולכן מה שכותב מיניסטריון החוץ בתף 492, שהם בכלל אינם יודעים באיזה דרך באת במגע עם הממשלה במונקו בלי ידיעת הקונסוליה, אתה רוצה לומר שזה לא נכון. תף 492, 390 שלנו, הפסוק האמצעי. In einer anderen Urkunde steht genau der Weg, wieso es zu mir kam. Es hat nämlich der örtliche Kommandeur mit einem Minister der monarchischen Regierung anlässlich irgendeines Essens diese Angelegenheit gehört und der Kommandeur der Sicherheitspolizei des SD hat mir das mitgeteilt. Da ist die Ursache genau festgestellt, wieso diese Angelegenheit zu mir kam. Das ist ebenfalls in einer Urkunde des Auswärtigen Amtes festgehalten. Sie liegt hier vor. Denn hier steht nur, auf welchem Wege Obersturmbannführer Eichmann mit der monegassischen Regierung in Fühlung getreten ist und ob das Konsulat hierbei beteiligt war, konnte nicht festgestellt werden. Etwas später haben sie es genau festgestellt, so wie ich das eben zum Ausdruck brachte. במסמך אחר כתוב כיצד הגיע העניין זה אליי. היה זה בין המפקד, הקומנדור המקומי של משטרת הביטחון והSD ובין אחד מחברי ממשלת מונקו אשר דנו בעניין בשעת סעודה. ואחר כך קיבלתי את הידיעה מידיו של הקומנדור, המפקד של משטרת הביטחון והSD. זאת הסיבה, כך הדרך, כיצד הגיעו הדברים אליי. זה כתוב במסמך אחר של מיניסטריון החוץ, והוא מונח כאן על שולחן בית המשפט. כאן רק כתוב במסמך זה אשר לפניי, אין מיניסטריון החוץ יודע באיזו דרך בא אוברשטורמבנפיורר אייכמן במגע מבלי להיזקק לקונסוליה, אבל לאחר מכן נודע להם הדבר. טוב, תצביע לי בבקשה בהזדמנות על אותו מכתב, ובינתיים אשאל אותך שאלה אחרת. המצאת שיש במונקו 10,000 עד 15,000 פליטים יהודים וטבעת בכל תוקף פעולות נגדם, נכון? Das weiß ich nicht. Ich habe jedenfalls diesen Bericht, genauso wie ich es gehört habe, meinem Chef abgeliefert. Und die Ursache, warum ich geschickt wurde, war, weil mein Chef Müller einige Monate vorher selbst in Rom war, um diese Angelegenheiten zu erledigen. Daher sein unmittelbares Interesse und sein unmittelbares Eingreifen. אינני יודע עוד זאת. אני בכל אופן את הדין וחשבון כמו שקיבלתי ושמעתי אותו, העברתי אותו אל הממונה עליי. הסיבה לכך היא שהממונה עליי, ראש המשרד מולר, היה זמן מה לפני כן ברומא להסדרת עניין זה. מכאן עניינו המיוחד בדבר והוראתו להסדירו. ואתה הוא זה אשר פנית למיניסטריון החוץ שיש לנקוט מיד בצעדים נגד הפליטים אשר הצליחו איכשהו להגיע למונקו. Wenn das urkundlich festgestellt ist, dann stimmt das, da habe ich den Befehl gehabt, genau wie ich den Befehl zur Dienstreise bekam. אם זה מוכח על ידי המסמכים, אז זה נכון. אז הייתה לי כנראה ההוראה לכך, כפי שהייתה לי ההוראה לנסיעת השירות. לפני שעבור לנושא אחר בחקירה, בינתיים העבירו לי
מלשכת 06 תשובה לשאלתו של כבוד השופט דוקטור הלוי. הנה בתף 342 מופיע der Beauftragte des Auswärtigen Amts beim Generalgouverneur, כלומר שהיה מישהו כזה. תודה רבה. המיופה כוח של מיניסטריון החוץ אצל המושל הכללי. תודה רבה. 342. תף 342, 721 שלה. זה בקשר לגירושו של גרשון וילנר, אדוני. אנחנו נגענו בעניין הזה. תודה. תף 342. תף 342. Bericht des Generalkommissars für Weißrutenien, Kube. אולי זה... דין וחשבון של הנציב הכללי לרוטניה הלבנה קובה. 721. מה המספר שלכם? 721. אז זה 346 צריך להיות, אני מצטער. 346. תודה רבה. כן, אדוני ימשיך. תודה רבה. כן, תקשיב. כאשר שלחת לקנוכן את המברק תף 473 ואמרת לו שטיפלת עם משרד החוץ בעניינים האיטלקים, העברת להם את דעתך, ומיד כאשר תדע דבר נוסף תבוא עמהם במגע. אתה משתמש כמה פעמים במילה איש במברק הזה, אולי תגיד לי, למי הכוונה פה? במסמך זה במיוחד. אלה מילואים, אני מבין, מר האוזנר. אלה מילואים לדבר שעליו גם כן כבר דובר הרבה. אבל זה אספקט מיוחד לגמרי, כבודו שהנאשם עצמו דיבר עליו, ואני הבטחתי לו שאחזור אליו בחקירה. טוב, אדוני נתן לו כמה הבטחות כאלה, אבל... אשתדל לעמוד בכולם. טוב, כמובן, מתוך באותן התחשבות הגבולות בכל שאני יודע מסיבות העניין, כפי שאנחנו נוהגים לומר. כן, כבודו, אני יודע את המגבלות שבית המשפט רוצה להטיל ואשתדל להטיל אותן על עצמי. כן, טוב. תודה. Jawohl. Dieses Fernschreiben. אז מי זה כאן? לא, אנחנו לא רוצים הסברים ארוכים. כן, מברק זה, מי זה כאן? אני. זה מה שאני רוצה לדעת. זה אתה, איישמן, זה מילר, זה היידריש, מי זה? Der Chef des Reichssicherheitshauptamtes, der Chef der Sicherheitspolizei des SD ist das ich, wie bei all diesen Angelegenheiten. Und außerdem ist dieses Fernschreiben nur ein Teil in einer Serie, die engstens zusammengehört. אני יודע, אבל אני רוצה לדעת כאן כוונתך למי שאתה כותב איש. אתה אומר כוונתך לראש משטרת הביטחון וההסדר. ראש משטרת הביטחון וההסדר, ראש המשרד הראשי לביטחון הרייך, כמו בכל העניינים האלה, זהו האנוכי המופיע כאן. פרט לכך, מסמך זה אינו אלא אחד, מברק זה אינו אלא אחד מסדרה ארוכה של מסמכים הקשורים קשר הדוק זה עם זה. כך רצית שקנוכן יבין את זה. Bitte, so wollte ich was verstehen? כך רציתי מה? לא להבין אותי? כך רצית שקנוכן יבין את זה. Jawohl, aber nicht ich persönlich. Wenn es nicht heißen würde im Auftrag, dann hieße es ich persönlich. Aber weil es im Auftrag heißt, kann es nicht ich persönlich sein. כן, אבל לא אני אישית. אלמלא היה כתוב עם auftrag,
מטעם, בתוקף התפקיד, אז היה זה אני אישית. אבל היות וכתובות המילים האלה, אז זה איננו אני אישית. תראה, זה באמת כבר דיברנו ארוכות ואינני רוצה לחזור לכך. שאלתי היא, איך אתה רצית שקנוכן יבין את המילה איש כאן? Der Sinn ergibt sich sofort, wenn diese Dokumente chronologisch hintereinander gelegt gelesen werden. Dann ist das Ich in diesem Fall der Vertreter des Chefs der Sicherheitspolizei des SD, nämlich Müller, der sich selbst und persönlich in diese Angelegenheit hineingehangen hat. Nicht nur er, sondern die gesamte hohe Garnitur damals, die diesbezüglich beteiligt gewesen ist. אם קוראים את המסמך הזה בהקשר עם המסמכים האחרים, מסתבר בבהירות כי המדובר הוא כאן בנציגו של ראש משטרת הביטחון וההסדר, דהיינו במולר, אשר נכנס ונרתם אישית לפעולה הזאת ולפרשה הזאת, כמו יחד עם כל אנשי החלונות הגבוהים. אז מי זה איש? מילר או היידיש? או קלטנברונר באותה תקופה? Ich habe den Befehl von Müller bezogen, wie das die Dokumente, die dazugehören, besagen. Wenn Müller als Vertreter des Chefs der Sicherheitspolizei ist, dann ist er in Vertretung, dann spricht er in Vertretung des Chefs der Sicherheitspolizei und des SD. אני קיבלתי את ההוראות לכך ממולר כפי שמוכח מתוך המסמכים, ואם חותם כאן מולר in Vertretung כממלא מקום, אז אינו אלא ממלא מקומו של ראש משטרת הביטחון וההסדר. אז קנוכן צריך להבין שהעניין הזה הוא של מפקד משטרת הביטחון בעצמו. כך אתה רוצה לומר לנו. ושממנו הוא יקבל את ההנחיות הנוספות. Das ist im Prinzip immer so gewesen, jawohl. באופן עקרוני זה היה תמיד כך, כן. מי זה היה ריישאואר? Reischauer war ein Oberregierungsrat in der Parteikanzlei oder in der Kanzlei des Stellvertreters des Führers. ריישאואר היה אובררגierungsrat אם בלשכת המפלגה, אם בלשכת ממלא מקומו של הפיורר. היה לך מגע איתו? Ja, auf einer Anzahl von Besprechungen und Konferenzen. כן, בישיבות ובוועידות אחדות. איזה? Beispielsweise war er bei den Besprechungen, die der Wannsee-Konferenz folgten, dann weiß ich nicht, ja, beim Madagaskar-Plan war er, soviel ich weiß, dabei gewesen. Dann hatten die Juristen, die zum Dezernat 4B4 gehörten, Besprechungen im Innenministerium, an denen Reischauer teilnahm. Das ist wohl das, was... Mit Reischauer, jawohl. למשל, נכח בישיבות אשר נתקיימו אחרי ועידת ואנזה, ועוד, אינני יודע, כן, נכח בתוכנית מדגסקר עד כמה שאני זוכר, אחר כך בישיבות שהשתתפו בהם משפטנים ממחלקה 4ב4 במיניסטריון הפנים, השתתף ריישאואר. עם ריישאואר, לשאלת היועץ המשפטי, עם ריישאואר כן. שוחחת איתו על דיני נישואי תערובת? בין השאר? Das werde ich
kaum gemacht haben in dieser detaillierten Form, weil ich mich mit dem ganzen mit der ganzen Mischlingsangelegenheit und Ordnung nie recht ausgekannt habe. Das war eine Sache der Juristen gewesen und auf dieses Gebiet habe ich mich nicht gern begeben. אין להניח כי בצורה מפורטת כזאת עסקתי בכך, כי בכלל לא עסקתי בכל סוגיית בני התערובת. זה היה שטח משפטני אשר חששתי מדריכה בו. לא שיתפת פעולה עם ריישאוור בעניין זה? Dass ich mit ihm zusammengearbeitet habe, das ist vielleicht nicht das richtige Wort, aber 4B4 war an diesen gemeinsamen Besprechungen, an denen zahlreiche Zentralinstanzen teilnahmen, ebenfalls mitbeteiligt gewesen. אולי זאת לא המילה הנכונה לומר שאני השתתפתי עמו בעבודה הזאת, אך לארבע בית ארבע היה חלק בישיבות אלו אשר בהן נדון הדבר בהשתתפות רשויות ממלכתיות לאין ספור. לא, אני מדבר עליך אישית. Ich persönlich kann nur dazu sagen, dass ich mich auf diese Paragraphenangelegenheiten nie habe eingelassen, weil ich mich nicht einlassen konnte. אני אישית רק אוכל לומר כי מעולם לא נכנסתי לדקדוקי סעיפים אלה, כי לא יכולתי לעשות זאת. לכן כאשר כתוב ב-526 1355 שלנו כדברים הבאים: Eng mit Oberregierungsrat Reischauer arbeitete der Sturmbannführer Eichmann beim Reichssicherheitshauptamt zusammen. זה לא נכון. Oh ja, das ist schon richtig. Das sagte ich ja, dass an verschiedenen Konferenzen und Besprechungen Reischauer ebenso teilnahm wie auch mein Dezernat. Zum Teil sogar, wie die beiden Konferenzen nach Wannsee beweisen, in dem Dienstgebäude, in dem mein Dezernat untergebracht war. המובאה עבד בשיתוף פעולה הדוק עם Oberregierungsrat Reischauer, עבד Oberregierungsrat Reischauer בשיתוף פעולה הדוק עם אוברשטורמפיר אייכמן אצל המשרד הראשי לביטחון הרייך. תשובת הנאשם: נכון, כבר אמרתי כי בדיונים ובישיבות לרוב השתתף ריישאוור כמו שהשתתפו אנשי מחלקתי, כך למשל בשתי הישיבות לאחר ועידת ואנזה, שתי הישיבות אשר נתקיימו בבניין המשרדים שלי. אתה ידעת את עמדתו של ריישאוור מכל מקום בעניין זה, וידעת שהוא רצה בקיצוניות ובהרחבה של החוקים החלים על בני נישואי תערובת. נכון. Jawohl, das stimmt, im Gegensatz zu mir, ich vertrat den anderen Standpunkt, aber mein Standpunkt war uninteressant gewesen, denn ich war kein Jurist. קודם כל, אם ידעת את עמדתו של ריישאוור, ידעת שהוא קיצוני מאוד. כן, זה נכון, בניגוד אליי, אני ייצגתי את הדעה האחרת, אבל זו דעה שלי לא הייתה חשובה. ריישאוור מוזכר באותו מסמך שהזכרתי לך כיותר קיצוני מהיטלר עצמו בעניין זה.
Das entzieht sich meiner Kenntnis, ob er extremer als Hitler war. Ich weiß aber, dass er sehr extrem eingestellt gewesen ist. זה נשמט מידיעתי אם היה באמת יותר קיצוני מהיטלר, אבל ידוע לי כי היה בעל עמדה קיצונית ביותר. לא נשמט מידיעתי, זה איננו בידיעתי. איננו בידיעתי. אנציתי. זה לא ידוע לי. אתה זוכר שהיטלר עצמו היה מוכן לתקופת המלחמה לעצום עין מבעיית בני נישואי התערובת שהיו חוזרים מן החזית והיה להם קשה להיפגש עם הוריהם שהיו לרביע יהודים. Das habe ich hier gelesen, jawohl. זאת קראתי כאן, כן. וריישאוור היה בעד פעולות גם נגד בני נישואי תערובת כאלה. Das lege durchaus in der Natur seiner Einstellung, jawohl. כן. זה בהחלט עולה בקנה אחד עם טבע גישתו. כן. עכשיו, מה הייתה העמדה שלך? Meine Stellungnahme war, da ich nicht Jurist gewesen bin, uninteressant gewesen. Aber meine persönliche Auffassung war entgegengesetzt der von Reischauer, weil ich mir nach den Regeln der Vernunft gesagt habe, dass eine solche Frage, Regelung der Mischlingsangelegenheiten, wie die vom Innenministerium immer wieder vorgetragen wurde und auch von der Parteikanzlei, illusorisch ist, weil durch die Nürnberger Gesetzgebung diese Angelegenheit sowieso im Laufe der kommenden Jahrzehnte gelöst wird, automatisch und auf natürlichem Wege. Das ist meine Auffassung als Nicht-Jurist, möchte ich mal sagen, gewesen, aber die Juristen hatten eine andere Auffassung. Ich habe von dieser meiner Auffassung auch kein Hehl gemacht, ich habe es auch gesagt, aber wie gesagt, es wurde nicht beachtet. עמדתי שלי, מאחר ולא הייתי משפטן, לא נודעה לה כל חשיבות. אולם מבחינה אישית הייתה תפיסתי מנוגדת לזו של ריישאוור. אני ניגשתי לעניין לפי ההיגיון, ולפי ההיגיון לא ראיתי טעם בכל ההצעה הזאת בענייני בני נישואי תערובת, אשר האיצו בה אנשי מיניסטריון הפנים ואנשי לשכת המפלגה. אני אמרתי בליבי כי בעקבות תחיקת נירנברג תיפטר השאלה הזאת מעליה במשך כמה עשרות שנים מבחינה אוטומטית וטבעית. אולם תפיסתי שלי לא הייתה תפיסתו של משפטן, המשפטנים ראו זאת אחרת. אני גם לא הסתרתי דעותיי אלה ואמרתי אותן, אך דעתי זאת לא זכתה לתשומת הלב. למי אמרת ומתי? Das ist meine persönliche Stellungnahme gewesen. Amtlich konnte ich das nicht sagen, weil ich ja bei diesen Besprechungen als Nichtjurist nicht zugegen war. Oder wenn ich zugegen war, dann hatte ich keine fachlichen Meinungen abzugeben. זאת הייתה עמדתי האישית, מבחינה רשמית לא היה מקום לכך שאביע דעתי, כי הרי באשר לא הייתי משפטן לא השתתפתי בישיבות האלה, ואם השתתפתי לא הייתה לי זכות להביע דעתי מאחר ואינני איש מקצוע. מצויה פה לפנינו הצהרתו של דוקטור לסנר, תף 693. באותו עניין. לסנר. כן. בעמוד 4, בפסקה השנייה, הוא אומר כך: Als besonders fanatische und bösartige Judenhasser
mit denen ich viel zu tun hatte, benenne ich den späteren stellvertretenden Reichsarztführer Dr. Blome, Oberregierungsrat Dr. Reischauer, Ministerialrat Sommer, Hauptsturmbannführer Eichmann und Regierungsrat Neifind. וזה בדיוק באותו עניין, בעניין המשלינגר, בני נישואי תערובת. בעמוד 4, פסקה שנייה. אדוני אמר 639? לא. 693. 693. כן, כן. מה יש לך לומר על זה? Da habe ich dazu zu sagen, dass mich das sehr wundert, dass ausgerechnet ein Minister Lösner solche Feststellungen trifft, der die Ursache all dieser Angelegenheit gewesen ist. Und sein Chef und Meister, der Staatssekretär Stuckart, hier gewissermaßen der ganzen Angelegenheit noch den Trumpf aufgesetzt hat. Mehr habe ich dazu wirklich nicht zu sagen. Ich vermisse höchstens, dass hier der Name Lösner nicht auch noch dabei steht. Mehr kann ich dazu wirklich nicht sagen. אני מתפלא ביותר על כך שיועץ מיניסטריאל לוזנר, אשר הוא היה בעצם הגורם לכל העניין הזה, כותב כך, ואדונו ומורו, רבו ומורו המזכיר הממלכה שטוקרט, הוא אשר הטביע לכל העניין הזה עוד את גולת הכותרת. אני רק יכול לומר שאני מתפלא, כי חסר כאן עוד השם לוזנר. בעצם אני מאוד מתפלא. המובאה? בבקשה. תרגום המובא בשאלת היועץ המשפטי. כשונאי יהודים קנאים וזדוניים ביותר אשר היה לי קשר רב ביותר עמהם, קורא אני בשמותיהם של מי שהיה לאחר מכן ראש רופאי הרייך, ממלא מקום ראש רופאי הרייך הדוקטור בלומה, אובררגierungsrat דוקטור ריישאואר בלשכת המפלגה מינכן, המיניסטריאלrat זומר בלשכת המפלגה, לאחר מכן נשיא בית המשפט המנהלי של הממלכה, Hauptsturmbannführer אייכמן במשרד הראשי לביטחון הרייך, מחלקה קורפürstenstraße ברלין, ואת הרגierungsrat נייפיינד במשרד הראשי לביטחון הרייך בברלין. אבל לסנר איננו עושה אותך יחידי מסכן צעיר לעזאזל. הוא מזכיר קבוצה שלמה של אנשים שהיו בעניין זה פנאטיים במיוחד. כל זה לא נכון? Wie konnte ich in dieser Angelegenheit besonders bösartig sein, wenn ich als Nicht-Jurist bei den ganzen fachlichen Auseinandersetzungen ja gar nicht mit im Spiele gewesen bin, sondern gerade die Juristen es waren, die sich hier die Sache durch die Finger gehen ließen und die Sache erörterten und argumentierten. איך יכולתי אני להיות איש זדון במיוחד, באשר לא הייתי משפטן ולא השתתפתי בכל הישיבות האלה של אנשי המשפטים אשר דנו, טיפלו וליבנו ועסקו בפרשה הזאת. אז מה שכתוב בתף 526, 1355 שלנו, באותו עניין, זה גם כן לא נכון? שאתה וריישאואר הייתם באופן חריף נגד ההוראות החדשות של היטלר, אבל כמובן אמרתם שהן מחייבות אתכם? זה לא נכון? במסמך של הרייך? Für mich sind maßgeblich die Protokolle, die erhalten geblieben sind. Da bin ich mit keinem Wort genannt, weil ich an solchen Debatten nicht teilgenommen habe. Wie kann man dann von mir behaupten, hier in diesen Dokumenten, dass ich ein besonders bösartiger
Fanatiker in diesen Angelegenheiten gewesen bin. Das frage ich Sie eben. Wie kann man da behaupten? Ja, wo ich im Gegenteil, wo ich den nicht juristischen Standpunkt vertreten habe und den logischen Standpunkt, dass die Zeit die Sache erledigt und nicht Also wie kommen die Leute dazu, dass sie sagen, auch Eichmann sei sehr scharf für die Neuregelung eingestellt, wenn auch in der Form verbindlich? Wie kommen die dazu? Das weiß ich genauso wenig, wie Lösner zu seiner Feststellung kommt. Das ist alles, was Sie darüber sagen können. Das ist das, was ich darüber sagen kann, denn ich habe den Juristen damals nicht hineinarbeiten können und kann auch jetzt nicht Stellung nehmen dazu. Sie hätten mich ja damals auch fragen können, die Juristen, das haben sie nicht getan. Ja. לגבי קובע מה שנאמר בפרטי קול, ושם לא נזכר שמי כלל וכלל, וכיצד אפשר לקרוא לי אז בשם איש קנה וזדוני? שאלת היועץ המשפטי, זאת שאלתי, כיצד קוראים לך איש קנה וזדוני ומדוע? תשובת הנאשם, אני לא הייתי משפטן, ועמדתי הייתה עמדת ההיגיון, כי הזמן יעשה את שלו. שאלת היועץ המשפטי, ובכן מדוע קראו לך כך? מדוע אמרו שם, מובאה מתוך הדין וחשבון, אף על פי שאייכמן מתנגד חריפות לפתרון הזה, בכל זאת הוא מצווה עליו. תשובת הנאשם. רגע, מה? זאת לא מובאה. כן. טוב, על כל פנים, זה גם לא הובא בתור מובאה. מר האוזנר, איפה הדבר הזה שהוא מצווה עליו? זה לא... לא מצווה. גם כשהוא מחייב מבחינה פורמלית, זהו. כן, זה דבר אחר. wenn auch in der Form verbindlich. לא, זה תרגום. הוא עוד בחלק קודם. כאשר אדוני אמר... אבל in der Form verbindlich, זה בשביל... זה טעות. טעות בתרגום. גם קודם הייתה טעות. לא. אדוני הזכיר פה פעמיים, בסוף הוא קרא ממש את המילים של המכתב הזה, נכון? כן, כן. וקודם הוא אמר משהו שהנאשם התנגד גם לדעתו של היטלר בעניין זה. זה לא היה ציטוט מילולי מתוך. לא היה ציטוט מילולי. כן. כן, זה הכל. זאת לא הייתה מובאה. זאת לא הייתה מובאה, סליחה, חשבתי. תשובת הנאשם, אני באמת אינני יודע איך לוזנר מגיע למסקנה הזאת. שאלת היועץ המשפטי, זה כל מה שיש לך לומר על העניין הזה? תשובת הנאשם, לכן נשמט לי משפט אולי מה. כן. לא היה לי כל מקום, לא עליי היה לעבוד שם יחד עם המשפטנים, לא היה לי שם מה לומר, הם יכלו לשאול אותי והם לא עשו זאת. אתה אומר שזה עניין של... סליחה, אבל אחר כך ציטט מר האוזנר פה מסוף העמוד הראשון של המכתב. פה באמת. זה המשפט האחרון. איך זה מתחבר שם, מר מימון? כן, פה... obwohl, wenn auch in der Form. שאלת היועץ המשפטי, אז איך הגיעו האנשים לכך שהגיעו למסקנה המובאה, גם אייכמן נוקט עמדה חריפה ביותר למען ההסדר החדש, אם גם מחייב הוא לפי הצורה? לא, verbindlich. אם כי הוא פשרן בענייני צורה. תודה. verbindlich. פשרן. אדיב, כן. צורת הביטוי שלו. אדיב אולי לא. אני רוצה לשאול אותך, אתה אומר שזה עניין של סעיפים ושל משפטנים, אבל זה היה עניין של חיים ומוות בשביל הרבה בני אדם. זה היה ברור לך בוודאי, לא?
Jawohl, aber es ist trotzdem eine reine Angelegenheit der juristischen Fachleute gewesen um jene Zeit. Und wenn ich darauf aufmerksam machen darf, Herr Richter, die Protokolle beweisen es ja auch, dass Juristen am Werke gewesen sind. Und es wundert mich sehr, dass ausgerechnet diese Juristen nach 45 es anders sagen wie vor 45. Denn damals hatten diese Juristen ihren Standesbewusstsein und hatten als Juristen das bearbeitet und ließen den Nicht-Juristen ja gar nicht einmal überhaupt daran teilnehmen und hörten sich seine Meinung nicht einmal an, weil sie ihnen uninteressant war. Das wundert mich eben sehr. בכל זאת, עליי לומר שהיה זה עניין משפטי טהור וגרידא באותה עת, ואם יותר לי להפנות את תשומת לב בית המשפט לכך, הרי גם בפרוטוקול כתוב כך, ודווקא אז אמרו כפי שאמרו, לאחר 45 שינו טעמם, אולם באותה העת אשר בה נאמרו ונכתבו הדברים, הייתה למשפטנים האלה תודעת המעמד ולא התירו כלל להדיוט גישה אל הדיון. אבל תראה, דווקא ת526, זאת היא תרשומת שנעשתה באותה העת. כשהעניין הזה נידון, ודווקא נזכרת עמדתו של לסנר, אז, לא אחרי המלחמה. Ich habe die Urkunde jetzt nicht, טוב, ist תראה mir nicht אותה, gegenwärtig. בבקשה תראה. באמת הוא היה צריך לראות אותה כבר בשלב יותר מוקדם, זה היה מקצר בכל זאת. כבר אמרתי, כל החומר ידוע. Diese Urkunde, die ist mir bekannt, die habe ich schon genau studiert. Das ist die Urkunde, zu der ich sage, dass die mich wirklich sehr wundert, denn ich habe als erstes hier gestutzt darüber, dass ein höherer SS- und Polizeiführer, Rauter, der Staatssekretär für das Sicherheitswesen in Holland, sich auftragsgemäß mit einem Referenten im Reichsinnenministerium zusammensetzen soll. Und das am 19. September 1941. Und hier wird gesprochen von einer Arbeitsgemeinschaft. אל תגיד לנו על מה מדובר שם, אלא תענה על השאלה, אם השאלה עדיין קיימת. כן, המסמך הזה ידוע לי, אני למדתי אותו על בוריו והתפלאתי מאוד על כי בא מפקד בכיר של האס-אס והמשטרה בשם ראוטר, הנושא גם בתפקיד מזכיר הממלכה לענייני ביטחון בהולנד, ועליו לפי הפקודה לשבת אל שולחן ולדון עם אנשי מיניסטריון הפנים הממלכתי, וזאת ב-19 בספטמבר 41. טוב, מה הייתה השאלה עכשיו? שאלתי היא, הרי כאן במסמך שנכתב עוד בזמן המלחמה, מובעת דעתו של לסנר. ונאמר מפיו של לסנר מהי דעתך אתה ודעתו של ריישאר. לא לאחר המלחמה. וזה מסמך רשמי של הרייך. מה אתה אומר על זה? Das Datum stimmt, jedoch fehlen Unterschrift und Kopf drauf. Deswegen habe ich diese Urkunde beanstandet und kann diese Urkunde nicht anerkennen, denn es ist kein Aktenstück. התאריך נכון, אבל חסרה חתימה וחסר ראש המכתב. על כן הסתייגתי ממסמך זה ואמרתי שאינני יכול לקבל אותו כמסמך. מה כתוב שם בכתב יד בצד? אולי אתה יכול לפענח את זה? Herren sowieso, es könnte heißen informativ, ich kann es aber nicht genau sagen, informativ Herrn abgegeben. Standartenführer Dr. Knochen אולי? לא יכול להיות. אז יש שם לאדון כך וכך, אולי לשם ידיעה. זה פה. בית הדין
סלטן für Knochen, זה יכול להיות? Ich kann es nicht sagen, was es heißen könnte. אבל אחר כך כתוב... Abgegeben am 23.09.41. אינני יכול לומר מה כתוב שם, נמסר ב-23/9/41. übergeben. התביעה הצליחה לפענח את המילה, למי זה נמסר? כן, אני מיד אשאל. אתה יודע מי זה וימר? אתה יודע מי זה וימר? Bitte? Wimmer? Nein. אף פעם לא שמעת לא. וימר. לא, Nein, Wimmer habe ich nicht gehört. לא שמעתי. איך יכול להיות דבר כזה? אתה היית אצל הרייקסקומיסר בהולנד, נכון? נפגשת עם סייס אינקוורט? לא פגשת את וימר? Ich habe Seyss Inquart in Holland getroffen. כן. אני נפגשתי עם סייס אינקוואט Das ist mir בהולנד? neu. Rauter habe ich getroffen, aber Seyss Inquart, das ist mir neu. Nein. זה חדש לי, עם ראוטה נפגשתי, אבל עם סייס אינקוואט זה חדש לי. Einen Mann namens Wimmer habe ich nicht getroffen. Das בכל ist mir מקום auch- לא נפגשתי עם אדם בשם וימר. תראה, בהודעתך במשטרה בעמוד 690 אמרת שצריך היית בעניין זה הנזכר כאן, נישואי התערובת, לתאם את הפעולה של כמה משרדי הרייך. ופה אתה מדבר על עצמך ולא על אחרים. הנה תראה. 690 למעלה. ...690. 690 Hier? Oben, oben. Ja. למעלה. Jawohl, das geht aus diesem Vorgang völlig klar hervor, denn es ist eine Anfrage aus Paris, was mit den Mischehen zu geschehen hat. Und da habe ich... כן, זה מתברר מתוך כל התהליך באופן ברור למדי, זאת שאלה מפריס, מה לעשות עם אנשי נישואי התערובת? Und da habe ich geantwortet in der Aussage, dass ich das nicht entscheiden konnte, sondern mich mit den zuständigen Stellen ins Benehmen setzen musste und dort anfragen, was damit zu geschehen hat. ואז עניתי שאני אינני יכול להכריע בדבר, אלא עליי לבוא במגע עם הרשויות המוסמכות לכך, כדי לשאול מה יקרה. שאתה תיאמת את כל הפעולה הזאת. Koordinierten ist hier nicht der richtige Ausdruck, Herr Generalstaatsanwalt, sondern ich musste die Weisungen bei den zuständigen Stellen einholen, die darüber zu befinden hatten, und musste die dann weitergeben. Die Polizei hat nicht selbst entschieden. Entschieden haben die verschiedenen Zentralinstanzen und die Polizei war die ausführende Stelle gewesen. אדוני היועץ המשפטי, המילה לתאם איננה המילה הנכונה כאן. היה עליי להשיג את ההוראות מן הרשויות המרכזיות השונות אשר היה עליהן להכריע בדבר. המשטרה עצמה לא הכריעה בדברים אלה. ההכרעה הייתה אצל הרשויות המרכזיות המוסמכות, ועל המשטרה היה לבצע אחר כך הוראות אלה. כך היו הדברים, אדוני היועץ המשפטי. כן, אני יודע. אבל התיאום של הביצוע היה בידיך.
נכון? Nein, Herr Generalstaatsanwalt, das Wörtchen Koordination ist hier nicht richtig, sondern, wie ich das eben gesagt hatte, ich holte die Weisungen ein, damit ich selber Auskunft geben konnte, so wie mir das angeordnet war. Das ist aber nicht Koordination. Was hier drin steht zu diesem gegenständigen Fall, ist richtig, jawohl. לא, אדוני היועץ המשפטי, המילה הקטנה תיאום איננה מתאימה כאן. כפי שאמרתי, עליי היה לקבל את ההוראות מן הרשויות השונות ולהעבירם לשאלת היועץ המשפטי. כן, מה שכתוב כאן נכון. אמרת לנו לפני רגע שהיית בהולנד, ראית את ראוטר. אני חושב שביקרת במחנה פירט, נכון? Nein, das Lager Furcht habe ich nicht besucht. לא במחנה פוכט. Ich habe überhaupt kein Lager in Holland. בכלל לא ביקרתי בכל überhaupt kein מחנה Lager in Holland בהולנד. בכלל לא ביקרתי בכל מחנה שהוא בהולנד. את לאגס ראית? Lages. Klages. לאגס בהולנד. לאגס? אולי קלאגס. לא, לא. Das weiß ich nicht. Ich kann aus nicht. dem 5. Aus der 5. Jawohl, habe ich gesehen. Jawohl. Jawohl. בהולנד מן החמישי, כן, מן החמישי בהולנד ראיתי. Aus der 5. aus der 4. סליחה. aus der 4. כן ראיתי בהולנד. למה שלחת את ברונה לצרפת? Das weiß ich nicht, das ist befohlen worden. Ich weiß nicht einmal, wann Brunner nach Frankreich geschickt worden ist. זאת אינני יודע, לכך הייתה הוראה, אפילו אינני יודע מתי נצטווה ברונה לצאת לצרפת. כבר ישב שם דנקר, למה לחוץ את ברונה? Ich habe jetzt die Übersicht gefunden. Der Generaloberst der Lüge wurde von Himmler nach Westfrankreich geschickt, um die Schwierigkeiten an Ort und Stelle zu klären. Gewissermaßen, das war der erste Mann, der die Schwierigkeiten im Hinblick auf die Haltung der Italiener zu klären hatte. כן, אני נזכר עכשיו באופן כללי. הגנרל אוברסט דלוגה נשלח לצרפת המערבית כדי לברר בו מקום את הקשיים. היה זה האדם הראשון שנשלח לבירור הקשיים המקומיים עם האיטלקיים. Kurze Zeit darauf wurde Brunner in diesen Teil Frankreichs befohlen. So bringe ich das nun in ursächlichen Zusammenhang mit dem Ergebnis der Reise des Generaloberst der Polizei der Lüge und seiner Berichterstattung. זמן קצר לאחר מכן נצטווה ברונה לצאת למקום זה. לכך אני מביא את זה בהקשר של סיבה ומסובב עם תוצאות דיווח הגנרל אוברסט דה לוגה. ראית פעם את ברונה בצרפת? Jawohl, den habe ich getroffen, und zwar als ich die Reise, die befohlene Dienstreise machte, von der vorhin die Sprache war. כן, פגשתי בו, וזאת כאשר יצאתי לנסיעת השירות אשר דובר בה מקודם. בדרנסי. Nein, das war an der Côte d'Azur. לא, זה היה בקוט דזור. אבל אתה יודע שברונר היה מפקד דרנסי? Soviel ich orientiert bin, war Brunner nicht der Kommandeur vom Lager Drancy gewesen, sondern Brunner war in Westfrankreich und Südwestfrankreich gewesen. Ich selber habe ihn auch nie besucht in Drancy. Ich war meines Wissens überhaupt nie in Drancy gewesen. לא, עד כמה שידוע לי, לא היה ברונה מפקד בדרנסי, הוא היה במערב צרפת, בדרום מערב צרפת, אף לא ביקרתי אצלו בדרנסי, לפי מיטב ידיעותיי לא הייתי מעולם בדרנסי. הוא ארגן את הגירושים מדרנסי.
das ist mir auch neu, dass das Brunner gemacht haben soll. Ich war der Meinung gewesen, dass Drancy der französischen Polizei unterstand und dass diese Transporte aus Drancy durch Röttke, Dannecker im Verein mit der französischen Polizei durchgeführt worden sind. So entnahm ich das auch hier dem Studium, das ich diesbezüglich aufwandte. Etwas anderes kann ich dazu nicht sagen. Wenn Dokumente vorliegen sollte, dass es nicht stimmt, dann muss ich das anerkennen. גם זה חדש לי, אני הייתי סבור כי דרנסי הייתה כפופה למשטרה הצרפתית וכי ענייני הגירוש אחר כך בוצעו תוך התאמה של רטקה ודנקר עם המשטרה הצרפתית. זה למד אני מתוך הלימוד כאן, אבל אם, ואחרת אינני יודע, אולם אם יסתבר לי מתוך המסמכים כי הדברים הם אחרת, לא אוכל אלא לומר אחרת. זה אותו ברונר שאחר כך טיפל במחנה סרט בסלובקיה, נכון? Dieser Brunner, der in der Slowakei 1944 war, hieß Alois Brunner. Und den Brunner, den ich an der Côte d'Azur traf, war auch Alois Brunner. Ob der Anton Brunner, das fällt mir eben der Name ein, der Vorname Anton Brunner, in Frankreich gewesen ist, ob der überhaupt noch bei 4B4 war oder bei irgendeinem von 4B4 zu irgendeinem Befehlshaber versetzt wurde, das entzieht sich meiner Kenntnis. Es kommt hier in dem Fall auf den Vornamen, glaube ich, drauf an. אולי אפשר לעבור להסכם על השאלה איזה ברונר, הלוא זה באמת חבל על הזמן. אדוני מתכוון לאיזה ברונר, אז יגיד לו אם זה אלויס ברונר. הוא יגיד כן או לא. כן, ודאי, אני מתכוון לאלויס ברונר. נו טוב. הברונר אשר היה בסלובקיה ב-1944, וגם הברונר אשר היה אז... הברונר אשר היה בסלובקיה ב-1944 וגם הברונר אשר איתו נפגשתי בקוט דזור היה שמו אלויס ברונר. אם זה היה אותו ברונר ואם זה היה, אם היה עוד אנטון ברונר, ברגע זה נזכרתי בשם הפרטי, אם אנטון ברונר היה בצרפת, אם בכלל נמנה עוד עם אנשי המחלקה 4ב4, אם נמנה עם סגל המפקדים, מפקדי משטרת הביטחון והSD, אשר מטעם 4ב4, זאת אינני יודע. הרי הכל כאן תלוי בשם הפרטי. אלויס ברונר היה איש המחלקה 4ב4 כל הזמן שאתה היית שם, נכון? Mit Ausnahme der Zeiten, wo er versetzt wurde zu den Befehlshabern oder den anderen Dienststellen im Ausland. פרט לתקופות אשר בהן סופח למפקדים או ליחידות שירות אחרות בארצות חוץ. באחד מביקוריך בהולנד נודע לך שהרייקסקומיסר רוצה להוציא את העניינים היהודיים מידי צפ. אתה זוכר? Jawohl, da habe ich ähnliche Dokumente gelesen hier. Ich weiß aber nicht, ob das der Reichskommissar wollte oder eine andere Stelle. Das ist mir im Augenblick nicht gegenwärtig. כן, על כך קראתי כאן מסמכים, ואינני זוכר אולם אם זה היה זה נציב הממלכה או רשות אחרת שרצו דבר זה. מה מספר המסמך? סליחה? מה מספר המסמך, מר הוזנר? תו 562. והתנגדת לזה בתוקף. מר הוזנר, אני הצעתי לאדוני כבר לפני כמה ימים, אם יש מסמך, יראה אותו לנאשם, אלא כמובן אם יש איזו כוונה מיוחדת, ואנחנו נתקדם יותר מהר. ועל בסיס המסמך הזה יחקור אותו. כבודו, אבל לפעמים אני צריך להציג שאלה או שתיים לפני שאני מראה לו את המסמך. כמובן, לפעמים. בסופו של דבר זאתי חקירה נגדית, כבודו. אמנם אני יודע שהיא לוקחת זמן, ואני מצטער על כך לא פחות מבית המשפט, כן. אבל אני חייב לעשות את שלי. בהחלט, אדוני אולי שם לב שלפני היום לא הייתי מעיר הערות כאלה, אבל כשאני רואה שכבר היינו בצרפת ובהולנד, ואנחנו חוזרים לצרפת והולנד,
אני אומר לעצמי, אפשר להמשיך בחקירה הזאת בלי כל קושי, הרבה ימים עוד, אבל אני רואה את זה בדאגה. בהולנד עוד לא כבודו, אבל אני מבטיח שאת המערב אגמור מהר עכשיו. נשארו לי עוד כמה זנבות, ואני אגמור אותם, וזה לא ייקח זמן. זהו הדבר, שכיוון שהחקירה נמשכת ככה, אתם אחר כך מביאים תמיד מילואים, וזה כמובן גוזל זמן. לא, אם מותר לי לומר, אנחנו הפסקנו במערב בשבוע שעבר. נכון. אני התחלתי השבוע הזה, במקום שוב לחזור לפרשת המערב, התחלתי מן המזרח, אבל נשאר לי משהו שלא הספקתי לחסל בשבוע שעבר. ועליי לנסות לחסלו ברשות בית המשפט. טוב. ובכן, אתה התנגדת לזה בתוקף וראית בזה דבר חסר ערך ואמרת שאין לזה שום טעם. זה 652? 562. הנה תסתכל. עמדת על זה בתוקף שהעניינים היהודיים בהולנד יישארו בידיכם. Jawohl, ich habe hier, wie der Text es auch besagt, anlässlich dieser Dienstreise nach Den Haag festgestellt, dass diese Regelung gegen den Befehl des Reichsführers SS sei und daher widersinnig wäre, wenn in diesem vorgerückten Stadium die vom Herrn Reichskommissar selbst als sicherheitspolizeilich bestätigte Judenfrage nunmehr wieder von anderen Stellen bearbeitet würde. Es handelt sich im Besonderen um die Diamantenjuden. כן, אני גם חושב שהדבר משתמע מתוך לשון המסמך. כשנסעתי בנסיעת שירות זו להאג, סברתי כי לאור הוראותיו של הרייכספיהרר אס-אס לא יהיה טעם בטיפול מיוחד זה מטעם הנציב הממלכתי. המדובר הוא ביהלומנים. לא, על יהלומנים דובר במקום אחר, אני מוכן להראות לך. זה מדובר בתו 561, כאשר הנמן רצה לשחרר את היהלומנים, ואתה התנגדת לזה. אני רואה גם פה דיאמנט יהודי. זה דבר אחר, כבודו. הוא ראה את כל ההצעה להוציא את העניינים היהודיים בתור וידרזין. Dieses mir eben vorgelegte Dokument zeigt, dass ich auf der Dienstreise, zu der ich befohlen wurde, und zwar ausschließlich zu dieser Angelegenheit befohlen wurde, wie das die Vermerke besagen, hier festgestellt wird, auch entscheidet allein der Reichsführer SS über die von Assessor Hahnemann gewünschte Entlassung von jüdischen Diamantarbeitern aus dem Konzentrationslager Hertogenbusch. זה מפני שאתה התנגדת לזה. ואז לפי דרישתך, כפי שנובע מתו 563, הושארה ההחלטה להימלר עצמו. Nein, umgekehrt. Es war ja das der Auftrag, den ich mitbekam, um mich nach Holland zu begeben, um diesen Auftrag dort klarzustellen und bekannt zu geben.
Das war ja der Sinn, warum ich überhaupt nach Holland geschickt worden bin. תסתכל במסמך הזה. לא, המסמך הזה שהונח כאן לפניי, מתוכו מסתבר כי סיעת השירות שלי באה לעניין זה ולעניין זה גרידא, כי הרייכספיהרר אס התנגד להצעתו של האססור הנמן לשחרר ממחנה הריכוז הרטוגנבוסק את היהודים האלה. לשאלתו של היועץ המשפטי, להפך, הרי זאת הייתה ההוראה ומטרת הנסיעה, לנסוע להולנד, להבהיר את ההוראה ולהודיע עליה. זה גם תוכן המסמך. Bitte, welche Urkunde soll ich mir diesbezüglich ansehen? סליחה, באיזה מסמך? זה הישיבה שלך עם כמה אחרים, כמה אנשים אחרים בהולנד, אני חושב שזה תו 563. Das ist neu. Denn alle drei behandeln dieselbe Besprechung. כי הרי כל שלושת המסמכים מטפלים באותן הישיבות. ואז תראה שדובר על עניינים שונים הנוגעים ליהודים. בין השאר היה גם סעיף של יהודי יהלומים. נכון. Jawohl, was hier in diesen Urkunden verankert ist, das trifft zu und stimmt. כן, מה שגלום במסמכים אלה הוא נכון ואמת. בסדר, כך נוכל להתקדם מהר. וכאשר ביקשו אותך שתעשה יוצא מן הכלל לאותם היהודים הבודדים בהולנד שהיו חברי ה-NSB, סירבת. Ich konnte das nicht verweigern, sondern ich musste das mitteilen, was befunden wurde, was mir auferlegt wurde. Ich kann mich dessen entsinnen, ich habe es hier gelesen. Sie sollten als Vergünstigung zum Schluss evakuiert werden. Sie kamen dann nach Theresienstadt. אני לא יכולתי להכריע על סירוב. אני יכולתי רק מה שמצאו ומה שהוטל עליי, אני זוכר את הדבר וקראתי אותו כאן. המדובר היה כי בתור חסד מיוחד יגורשו האחרונים, הם הגיעו בסופו של דבר לטרזין. הנה בתו 528 כתוב שדיברו איתך ואתה מטעמים עקרוניים אמרת שאי אפשר לשחרר אותם מהגירוש. Jawohl, auch diese Urkunde stimmt und besagt das, was ich eben gesagt habe, dass sie als Letzte transportiert werden sollen. כן, גם מסמך זה נכון, הוא מוכיח מה שאמרתי זה עתה, כי בתור חסד מיוחד יגורשו האחרונים. האם אפשר להפסיק כמה? כן, קודם. אנחנו נפסיק עכשיו. הישיבה הבאה היום אחרי הצהריים בשעה 3:30. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt is over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call
the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page-1 story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.